ערב טוב לכולם, השיעור הזה יהיה בעזרת השם לעילוי נשמת משה בן שרה, רמי בן שושנה, דוד בן מסעודה, אילנה בת נג'ת. לא ידעתי על מה לדבר היום, כי כבר נתנו כל כך הרבה דרשות, והחוכמה היא להשתדל לא לחזור על דברים שדיברנו עליהם, כי באינטרנט כולם הרי רואים את זה. ככה שדברים שלא כל כך דיברנו עליהם. ושמתי לב שכמות האיסורים והצרות שיש לאנשים זה הכי הרבה שהיה אי פעם. זה פשוט לא נתפס בשכל מה שקורה. כל כך הרבה אנשים סובלים, כל כך הרבה מחלות, כל כך הרבה בעיות, כל כך הרבה לחץ בחיים של האנשים, והרבה אנשים נשברים. אנשים ששמרו מצוות שנים, הם נשברים ונופלים. היו תקופה שומרי מצוות, משבר, משבר, עוד משבר, עוד משבר. נשברים לחלוטין. ויש הרבה צרות. הנה, מכתב פה לפניי, עכשיו אני רק רואה אותו. בחור צעיר, לפני 3 שבועות נהרג, בן 50, נהרג בתאונת אופנוע. אחד הביקורים האחרונים שלי, בדרך לשדה תעופה, עצרנו אצל חבר יקר לארוחת ערב, בחולון. אז נכנסה לשם, לא, השכן אמר, תעשה טובה לפני שאתה נוסע, תיכנס רגע לדלת הסמוכה, לשכנים. אמרתי, למה? אומר, יש לה בן, עבר תאונת אופנוע, על כיסא גלגלים. נכנסתי, אני רואה בחור צעיר יושב על כיסא גלגלים, אולי בן 22, לא יודע כמה. אומר לי, עכשיו אני צריך כל החיים 50 שנה לשבת על הכיסא הזה. לשירותים אני לא יכול ללכת. אני צריך לחכות שמישהו יבוא הביתה, ייקח אותי לשירותים. פתאום הבנתי כמה ברי מזל אנחנו, שיש לנו רגליים וידיים, דברים שאנחנו כבר התרגלנו ולא, אפילו לא שמים עליהם לב. מנטרילים לבן אדם רגל אחת, החיים שלו עבודים. כמה איסורים, כמה צער. אצבע אחת מורידים לך מהיד, החיים שלך נהפכים לגיהנום. להחזיק פן, ללכת לשירותים, כל החיים שלך משתנים. נהיגה, זה, עניינים, מחשב. אחד שהפסיד הרבה כסף בבורסה בא לפקוט לי. לא יודע איך בא לי רעיון, אמרתי לו, אתה יודע מה קרה פה? הבת שלך הייתה צריכה עכשיו להפסיד אצבע מהיד. במקום לקחת לאצבע, לקחו לך 10 מיליון דולר. עסקה משתלמת או לא? אומר לו, אם עכשיו היו לוקחים לה, והיו אומרים לך, עכשיו זה יעלה לך לחבר לאצבע חדשה כמו שהיה 10 מיליון. היית משלם או לא? בטח. היית מצטער? לא, הייתי מרגיש בר מזל שהצלחנו להציל את זה. זה מה שקרה. איך נמחק לו הבכי. בשנייה. זה הכל בראש. הכל בראש. מי שמתעסק עם הציבור, אין לו זמן לפקוט על הצרות שלו. כי נגיד יש לו עכשיו איזה צרה, חטף איזה בומבה, הפסיד כסף, עשו לו תרגיל. לא עובר 10 דקות, מתקשר איזה מסכן, חרב עליו עולמו, ככה, התברר לו ככה, וכבר הצרות שלך מתגמדות כבר. אתה אומר, מה אני בכלל יש לי לדבר בכלל? שאתה רואה מה הולך מסביב. עכשיו השאלה היא כזאת, האם מותר להתנחם בצרות של אחרים? מה אתם אומרים? אדם יש לו עכשיו צרות גדולות. פתאום הוא רואה עכשיו מישהו לא עלינו חולה במחלה, מכשירים, הקרנות, במצב אנוש, בחור, בחורה, לא יודע, צעירים. אומר, מה אני בכלל בוכה על הצרה שלי? מה זה? מה הניתוח שלי לעומת המצב של ההוא? אז מיד הוא מרגיש טוב עם המחלה שלו. מרד לה, יצאתי בזול. הלך לו כל המועקה. מותר או אסור? אני אשאל אתכם שאלה. כשאני שואל שאלה אם מותר או אסור, איך אנחנו יודעים את התשובה? הכל מהתורה. צריך
הכל מהתורה או מהגמרא, רק משם אנחנו יודעים. עכשיו אני אביא לכם ראיה שמותר ואין בזה שום בעיה, להפך, ככה השם רוצה. רבי עקיבא התאהבה בו נסיכה עשירה ויפה, קראו לה רחל, ביתו של כלב סבוע. כולם מכירים את הסיפור. והיא ראתה בו בחור בן 40, יש אומרים הגרוש, עם ילד, אנלפבית, לא יודע, א' ב', מנקה סוסים, מבריש את הסוסים, איזה מין דבר זה. ילדה מבית יעקב, אבא שלה זה הגביר הגדול, מחזיק את כל הישיבות, מתאהבת בשוטף סוסים, ועוד אנלפבית, ולא יודע כלום. ולא רק זה, בנוסף להכל גם שונא דת, שונא רבנים. הוא מעיד על עצמו, אחרי שהוא נהיה גדול עולם, שהייתי עם הארץ, הייתי רוצה לקחת, לנשוך את התלמידי חכמים, נשיכת חמור. מה ההבדל בין נשיכת חמור לנשיכת כלב? כלב נושך אותך, עושה לך חורים באור. הוא לא מרסק לך את העצמות. אם חמור נושך אותך נשיכה רצינית, העצם נשברת לשניים. מסדקת, זהו. הלכה העצם. אי אפשר להחלים מכזו נשיכה. אז הוא לא רוצה רק לנשוך כביכול את החכמים נשיכה שהם יוכלו להתאושש ממנה אחרי חודש. נשיכה כזאת שלא יהיה להם מרפא. אז זה אחד שאוהב אוהב רבנים, ודאי שלא. אם היה בזמנו מפלגות, הוא היה יושב ראש מפלגת שינוי, שהיה עם הארץ. אחר כך הוא נהיה היהודי הכי גדול בהיסטוריה. הכי גדול. תדעו לכם, מישהו שואל אותך, מי הבן אדם שהשיג בעולם הזה מדרגה הכי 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 גבוהה? זה רבי עקיבא. אפילו עבר את משה רבנו. למה? משה רבנו קיבל הכל מהשם על מגש. הכניס לו דיסק, הכניס את ה-USB למחשב, יש לך עכשיו אלפי שעות של תורה וחוכמה. רבי עקיבא השיג את זה יום יום, דקה דקה, שעה שעה, 80 שנה. לא 40 יום היה בהר והשם נתן לו הכל במתנה. 80 שנה של עבודה, ועוד להתחיל מגיל 40, שאתה לא יודע, א' ב', הושיבו אותו על שרפרף קטן בישיבה של ילדים, פתח א', פתח ב', הוא לומד א', ב', עכשיו, גיל 40, יושב עם הילדים, אז כולם היה להם זקנים כמובן, אז יושב בן אדם בן 40 עם זקן ככה, איזה תרבוש, יושבים שם ילדים בני 4-5, יושב איתם עם המורה, והמורה מראה להם על הלוח, מה זה א', ב', הם חושבים מה זה, איזה בושה זאת? מכזה מצב הוא הגיע ליהודי הכי גדול בהיסטוריה. גם בפשט, גם בקבלה. יש מדרש, אותיות דרבי עקיבא. מהתגים של התורה הוא היה דורש את כל התורה שבעל פה. זה לא היה בן אדם רגיל, זה משהו שהוא לא נתפס בשכל. רבי עקיבא. אז היא התאהבה בו בזמן שהיה שוטף סוסים, בן 40. אמרה לו, אם אני אתחתן איתך, תלך לישיבה. אמר, כן. מה, יש לו הזדמנות יותר טובה מזאת? הסכים. אחרי זה שהיא שלחה אותו לישיבה, 24 שנים הוא לא חזר, מגיל 40 עד גיל 64. בזמן הזה שהוא הלך, אשתו היה לה מועקה. יום אחד היא רואה את עצמה, היא גרה במין איגלו כזה שעשו אותו מקש. מקש בנו לבית, מקש של סוסים, חציר, בנו לבית, כל יום יש לה בסערות, היא צריכה ללקט. אין לה כלום שם, היא לבד, בודדה. אין לה בעל, אין לה ילדים. ופתאום היה לה איזו חלישות הדעת, היא אומרת, מה, אני רחל, הייתי חיה בארמון, היו לי משרתים, שוטפים לי את הרגליים, מביאים לי את הבגדים מחובסים, עכשיו אני גרה פה לבד, בודדה, באיגלו ממקש. פתאום, מי בא? הקדוש ברוך הוא שלח לה את אליהו הנביא בתחפושת של אני. אומר לה, גברת, ברוך השם, השם ברך אותך, יש לך הרבה קש. אני צריך קצת קש, את יכולה לתת לי אולי תרומה, תני לי קצת קש? תני לי קצת קש. אחרי שהיא נתנה לו את הקש, היא הרגישה מצוין. מצבי טוב, יש אנשים גם קש אין להם. מה הרי מכאן רואים? שהקדוש ברוך הוא כדי לעודד בן אדם, מראה לו מישהו שסובל יותר. כשאתה רואה שמישהו מצבו יותר גרוע משלך, אתה מרגיש נפלא.
הבנתם? למשל, אדם שהוא הרגיש כל החיים שלו שהוא עשיר. ביחס לאברכים בשכונה הוא עשיר. לא יודע, הוא איזה מהנדס, משלמים לו איזה 20-30 אלף שקל לחודש. איך הוא מרגיש על גב העולם? משכורת יפה. כולם פה מסכנים, 2,000-2,500 שקל. איך הם חיים? הוא משתגע, הוא לא מבין. כולם מתייחסים אליו בשכונה כגביר. הגיע לניו יורק או להונג קונג, כמו שאמר הרב. שם הדירה הכי מצ'וקמקת זה 5 מיליון דולר. מה אני משרת לא יכול להיות פה אפילו. מה זה 20,000 שקל, 30,000 שקל? משרת אני לא יכול להיות פה. לנקות פה את הרצפה של הבניין לא ייתנו לי. עם כזו מזכורת. פתאום הוא הבין כמה הוא אני. ביחס לעשירים האמיתיים. אז הכל יחסי בחיים. אין לדבר סוף. אם שואלים אותך, אתה עשיר או אני, אין תשובה לשאלה. התשובה היא גם זה וגם זה. ביחס לרובן, אני עשיר. ביחס לשימון, אני אני. ביחס לרובן, אני חכם. ביחס לשימון, אני טיפש. אני סתם נותן שמות, כן? הכל יחסי. גם בתלמידי חכמים, תלמידי חכמים. יש רע אחד שהוא יודע תורה, הוא יודע לדבר ומתפעלים ממנו וזה. אבל תשים אותו ליד איזה באמת גדול עולם, הוא לא יכול אפילו להגיש לו תה. זה מה שאמר, שאלו את רב חיים מוולוז'ין, שזה היה התלמיד המובהק של הגאון מווילנה. כל העולם ידע שהגאון מווילנה זה הגדול, הגאון הכי גדול, זה משהו לא יאומן, איזה מוח היה לו. הוא היה יכול לכתוב את התורה ברוורס, 304,805 אותיות. זה לא היה בן אדם רגיל, הוא בקושי היה ישן. היה ישן חצי שעה, עוד חצי שעה, עוד שעה וחצי ביממה, זהו. וכל החיים שלו למד. הוא לא ראה את אחותו 50 שנה, אז לא היה פייסבוק, בואו נחפש אותה בפייסבוק או בגוגל. 50 שנה הוא לא ראה את אחותו, לא היה טלפונים, לא תמונות, לא מצלמות, לא כלום, לא וידאו, לא שיחת וידאו, כלום לא היה. מה היה? זהו, עכשיו הלכת לשלום, נסעת לאיזה עיר, אח שלך נסע לעיר אחרת, סביר להניח שכבר לא תמצא אותו עד יום מותך. לאיפה תמצא אותו עכשיו? אין תעודות זהות, בוא משרד הרישוי, תן לי בבקשה את הכתובת שלו, עשה טובה, הכי נהדר. לא היה, זה עולם אחר היה. גם את הרבנים הכי גדולים לא היו יודעים איך הם נראים. לא יודעים, איך יודעים איך הוא נראה. עכשיו אתה עומד במאפייה, בא לקנות לחם, חלות לשבת. עומד לידך הגאון מווילנה, אתה יודע מי זה? לא. היום אנחנו יודעים, יש לנו ציורים, מצלמות, כל מיני עניינים. אבל היום עכשיו עומד לידך רב הכי גדול בעולם, אתה לא יודע מי זה. אתה יודע, יש ספרים עליו. זה הסיפור המפורסם שהיה רב אשכנזי, גאון עולם, קראו לו השאגת אריה. הוא היה כזה עני מרוד. פעם אחת הוא הגיע לאיזו עיירה, אז אמרו לו, יש לכבודו איפה, הומלס. אומרים, יש לך איפה ללכת לאכול בשבת? ככה היה נהוג, מי שאין לו איפה לאכול בשבת, בא לבית כנסת. אחרי שהתפילה מתפזרת, רואים עומדים העניים. אז אחד שם היה ממונה לסדר אותם, לשבץ אותם, שיהיה להם מה לאכול. אז אומרים, שואלים אותו, אדוני, יש לך איפה לאכול? אומר לו, אז שלחו אותו לבית של הרב, של העיר. אז בזמן שהוא אכל בבית של הרב, הרב אמר, יגיד כבודו איזה דבר תורה. אז אמר לו דבר תורה. הרב חושב לעצמו, תראה, הוא נתן דבר תורה מהספר שהגת אריה, ולא אמר מאיפה זה. לא נותן קרדיט. למחרת, עוד פעם אמר לו, תגיד דבר תורה, עוד פעם אמר משהו, גם כן מהשאגת אריה. הרב הזה אומר, תראה, כבר פעמיים, זה לא מקרה, הוא גונב את הקרדיט. מביא ציטוט מאיזה רב, ולא אומר ממי זה. אמר, אני אתן לו צ'אנס שלישי בסעודה שלישית. סעודה שלישית אמר לו, תגיד דבר תורה, עוד פעם אומר שאגת אריה. הרב כבר לא יכל. אומר, מחילה, אדוני, כולם יודעים, האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם. מי שמצטט מאיפה הוא למד, נותן קרדיט למישהו אחר, סימן שהוא אדם ענב, הוא לא גונב את הקרדיט. אז הוא מביא גאולה לעולם, ענבה מביאה גאולה לעולם. השאלה באמת היא מי שלא מצטט מאיפה הוא הביא, אם הוא מביא חורבן לעולם, זה אני לא יודע. האם אפשר ללמוד מכלל הן לאו?
האומר דבר בשם אומרו, זה הן. אומר, למדתי מפלוני אלמוני, שמעתי מהרב כך וכך, אז הוא מביא גאולה על העולם. אם הוא מעלים, לא אומר שזה מהרב, אומר, היה לי איזה רעיון בשבת, חידשתי חידוש, נוחל. זה לא ממך, זה ממישהו אחר. אבל הוא מעלים, הוא מנצל את זה שאנשים לא יודעים, אמר להם עכשיו משהו, ולא אומר ממי זה, מביא חורבן לעולם או לא? או שלא מביא לא גאולה ולא חורבן. שאלה, צריך לעיין בזה. בקיצור, אחרי שהעני אמר דבר תורה פעם שלישית בשם השאגת אריה, הרב כבר לא יכול היה להתאפק, אומר לו, אדוני, אני עוד לא ראיתי כזו חוצפה. שלוש דברי תורה, כולם מאותו רב, ואתה לא נותן לו אפילו קרדיט. בוא, אני אראה לך איפה זה כתוב. הלך, הביא ספר מפואר, אז היה בכתב יד הספרים. כריכה מאור, אתם מכירים את הספרים של פעם, שמנים, אבים, הכל כריכה מפוארת, דפים מפוארים, פתח את הספר, אומר, מה שאמרת אתמול, תראה, מילה במילה כאן. מה שאמרת היום בבוקר, בוא תראה זה כאן. מה שאמרת עכשיו, הנה כאן. שלושת הדברים, אותו ספר, ולא אמרת מילה אחת לטובת הרב שכתב את זה. אז הרב השאגת אריה היה יורד לו דמעות מהעיניים. אז הוא אמר, השתבח שמו, בחיים תראה איזה עלוב אני נראה. אבל בספרים אני מאוד מכובד, תראה איזה ספר מפואר. לפחות בספרים אני נראה טוב. פתאום הרב הבין שיש לו, יושב אצלו גדול עולם בשולחן כל השבת, הרב הכי חריף שהיה בדור, והוא בכלל מתייחס אליו כמו איזה הומלס. השתגע הרב. מה? אתה שאגת אריה? כך אתה נראה. לא ידעו מי זה. פעם היה מודעה בעיתון. מודעה על הקיר, בשבת ידבר בבית הכנסת השאגת אריה. המגיד מדובנה. מגיד מדובנה היה לו משלים, משהו. במקרה, המגיד מדובנה עבר באותו שבוע באותה עיר. הוא מסתכל, רואה פתק על הקיר, שהמגיד מדובנה ידבר בבית הכנסת בשבת. אומר, איך זה יכול להיות? אני לא אמרתי לאף אחד שאני עובר פה מהעיר. אף אחד לא יודע מזה. איך שמו לי כבר דרשה בשבת? מאוד מאוד מעניין. אמר, בוא אני אלך לבית כנסת הזה, נראה מה באמת, מה זאת אומרת? אמר, הוא בא, יושב בקהל, פתאום בא איזה רב, שלום, כבוד הרב, מי כבודו? אני המגיד מדובנה. עכשיו, המגיד מדובנה האמיתי יושב בקהל. זה מתחזה. עולה על הבמה, נותן דרשה, שעה וחצי הוא מדבר, מפלפל, והמגיד מדובנה האמיתי לא מדבר מילה. לקראת סוף הדרשה, פתאום הוא קם, הוא אומר לו, מכילה, זה מה שעכשיו אמרת לא נכון. אז הוא מתפלא, מי זה החצוף הזה? פורץ לדבריי. היי, מה זאת אומרת לא נכון? אומר לו, כן, זה לא ככה, זה ככה. אומר לו, מה פתאום? זה ככה. אומר לו, זה ככה. אז ראו שזה שיושב בקהל, הוא לא, איך אומרים, לא פרייר. הוא יודע. אז התחיל ויכוח ביניהם. אז בסוף, הוא אמר לו, אתה תגיד לי שני מילים או שני משפטים, איזה שאתה רוצה, מהתנך, ואני אתן לך שעה דרשה ויחבר בין שניהם. ואתה תעשה את אותו דבר. אז נתנו איזה שני מילים, מה זה רחוקות זו מזו. אמרו לו לזה על הבמה, נו, תן דרשה, תקשר ביניהם. הוא התחיל להתבלבל, אמרו לו, נו, ותגיד אתה. נתן להם דרשה, השתגעו כולם. אומרים לו, מי אתה? אומר להם, אני המגיד מדובנה, לא הוא. אומרים, מה? אומר, כן, הוא מתחזה. אומרים לו, לא יכול להיות. איך שתקת שעה וחצי? איך לא עלית לחנוק אותו, את המתחזה הזה? אומר, כל עוד הוא דיבר דברי טעם ואמת, לא הייתי מפריע לו, אין לי שום בעיה. שהוא ייקח את הכבוד. לא אכפת לי, מה אכפת לי? העיקר אנשים למדו, אבל עכשיו שהוא כבר מלמד טעויות, ועוד בשמי, זה כבר לא יכול להיות. פעם היה, אני חושב שזה היה בהונגריה, היה זמר אופרה אשכנזי, קראו לו יוסף שמיד. שמעתם עליו? היוסף שמיד הזה היה לו קול עוצר נשימה. הוא היה שר אנשים נמסים.
רק מה הבעיה? הוא היה מאוד מאוד נמוך ומאוד מאוד מכוער. אי אפשר לשים כזה עכשיו יהודי, זקן, פאות, מכוער ועוד נמוך על במה של גויים שבאים לאופרה. זה לא מתאים, צריכים איזה מישהו בלונדיני, גבוה. אז אמרו לו ליהודי, אנחנו נחביא אותך מאחורי הפרגוד, אתה תשאיר והוא יעשה את עצמו כאילו הוא הזמר. וככה נמכור הרבה כרטיסים, כי אנשים לא ירצו לבוא לראות פרצוף כמו שלך, אומרים לו. אל תדאג, נשלם לך. בקיצור, הוא שנים עומד מאחרי הפרגוד ושר את השירים, והבלונדיני הזה, הגוי, הוא עושה ככה כאילו שהוא שר, וגונב את כל התהילה, כולם עומדים בתור, קבל ממנו חתימות וזה. אז היהודי הזה אומר, תראה מה זה, אני עושה את כל העבודה, זורקים לי כמה פרוטות, זה כבר נהיה כוכב ברחובות, כל מקום עוצרים אותו. יום אחד הגיעו מים עד נפש, באמצע שהגוי עושה את ההצגות וככה עם המיקרופון, היהודי התחיל לצרוח, נמאס לי, עד מתי הבלוף הזה? עכשיו ההוא הבלונדיני עוד מתחיל, עוד ממשיך. עוד ככה, הוא לא קלט. פתאום אנשים מסתכלים, אומרים, מה זה הוא עושה ככה? ושומעים קולות. פתאום התגלתה תרנית. מה עשו לו? הגלו אותו לאיזה מחנה. מחנה עבודה, זרקו אותו על הבושה שהוא עשה להם. את היהודי, זרקו, מה היהודי? היה לו זכויות אז? זרקו אותו לאיזה מחנה עבודה, ושם הוא מת בשברון לב. בקיצור, נחזור לעניין שכבר שכחתם. שאלו את הרב חיים מוולוז'ין, שהיה תלמידו של הגאון מווילנה, אמרו לו, תגיד, אם הוא היה חי בתקופת התנאים, הוא היה נחשב משהו? כאילו, בזמן הגמרא? אמר, מה? מה פתאום? לא היה נחשב כלום. אולי, אולי, אולי היה יכול ללמוד בישיבה של הרמב"ן, שזה היה 500 שנה קודם. גם זה בספק גדול, וזה הגאון הכי גדול בעולם. אולי, אולי הוא היה יכול להתקבל לישיבה של הרמב"ן, להיות אחד מתלמידיו. לפני 200, בין 200 ל-250 שנה. הוא לא ראה את אחותו 50 שנה. איך שהוא יתראה אותו בסוף. הוא היה מפורסם. רבי אליהו מווילנה, השם משפחה שלו היה קרמר. אני זכיתי ללמוד עם הנכד שלו 7 דורות. 7 דורות, נכד שלו, הרב שוורץ בניו יורק. גם כגאון, אבל אף אחד לא בליגה של הגאון מווילנה, כן? בקיצור, אחותו הופיעה אחרי 50 שנה. 50 שנה לא ראית את אחותך. נפרדתם כשהייתם נערים, עכשיו אתה רואה אישה זקנה. מה עושה עכשיו בן אדם שלא ראה את אחותו 50 שנה? מסיבה, מביא אורחים, תלמידים, דברי תורה, לוקח אותה קצת לטיול בעיר, לאיזה מסעדה טובה, לא? הוא קם, אמר לאחותי, אני שמח שאת חיה ובריאה ושלמה, בעולם הזה אין זמן לבזבוזי זמן. אני שמח שאת בריאה, אני חייב לחזור ללימוד, אנחנו כבר נתראה בעולם הבא. דקה! הוא דיבר איתה אחרי 50 שנה, ומיד חזר לספרים. דקה! אחרי 50 שנה. זה לא אנשים רגילים, מה אתה, איפה יש לך אנשים כאלה היום? יש אנשים כאלה בעולם היום? שמבינים מה המשמעות של כל דקה של תורה. פעם באו לאיזה ראש ישיבה, אמרו לו, כבוד הרב, יש כאן איזה אחד חולה, החלטנו כל אחד להירתם לרפואתו. כל אחד מקבל על עצמו משהו. זה יגמור מסכת, זה ילמד את כל המשניות, זה יקרא 20 ספרי תהילים, זה יעשה חסד, זה ככה, זה... כל אחד קיבל על עצמו מה לעשות לרפואת חברם מן הישיבה. מה אומר כבוד הרב? הוא חושב, חושב, אומר לו, אני נותן לו, תורם לו דקה מהלימוד תורה שלי. דקה. אז התלמיד שעושה את הרשימה, אומר לו, כבוד הרב, דקה? הבן אדם עומד למות, מה דקה? זה מה שאתה נותן לו, דקה, זה לומד מסכת שלמה, זה לומד את כל החומה, זה ככה, 20 ספרי תהילים. דקה? מסתכל עליו במבט כזה. אומר לו, מה זאת אומרת? מה, זה דקה של התורה שלי קל בעיניך? אתה יודע מה אני עושה בדקה? אני נותן לו את הדקה הזאת. דרך אגב, אני אשאל אתכם שאלה. מה הערך של דקה חיים? תאריכו לי את זה בכסף.
אם עכשיו אתה בן 90, והרופאים אומרים לך, יש שתי אפשרויות, אחד שתמות עכשיו עוד דקה, ואחד שתמות עוד שתי דקות. אם אתה רוצה למות עוד שתי דקות, הרופא אומר, תן לי $1,000. אם לא, אני לוחץ על הכפתור האדום, תמות עוד דקה. כמה אנשים יתנו לו $1,000 בשביל דקה חיים? תלוי גם איזה עדה בן אדם, כן? יש כאלה, גם $2 לא ייתן לו. יגיד, עזוב, תן למות. טוב למות בעד ארצנו. השאלה היא, כמה שווה דקת חיים? מה אתם אומרים? זה כמו לשאול כמה שווה מצווה. יש דבר מאוד מוזר בתורה. אם הרגת בן אדם בן 20, בחור צעיר רק התחיל את חייו, אתה לקח את המקל, נתת לו בראש, הרגת אותו. מה העונש על זה? עונש מוות, הוצאה להורג, בחרב. אם נתת מכה בראש לבן אדם בן 120, שהרופאים אמרו בעוד 10 דקות הוא מת, הוא מפרפר כבר, הוא לא יכול לנשום, בן 120. נתת לו מכה עכשיו בראש, או שחנקת אותו עם הקרית, גם כן הוצאה להורג בסייף. אותו עונש, זה הגיוני? איך זה הגיוני כזה דבר? מה, אתה משווה את זה לזה? מה? זה במילה מת עוד דקה שתיים. מה? מה כבר החיים שלו שווים? בגיל 120 הוא במיטה שוכב, מחובר למכשירים, בקושי מדבר, בקושי נושם. הוא יכול לעשות איזה משהו בחיים שלו, רבותיי? אז למה התורה נותנת אותו עונש לאחד שגזל דקה חיים ואחד שגזל 80 שנה של חיים? אז מה? איך הקדוש ברוך הוא נותן על שני דברים שונים? אני אשאל אתכם שאלה. אם גזלת דולר או גזלת $1,000,000, אתה מקבל את אותו עונש? לא, כולם מבינים, דולר עזוב אותו, תמחל, מה אתה מבזבז לבית דין את הזמן בשביל דולר, טיפש, תמחל ולך. מה באת לנו עכשיו לריב על דולר, נשב פה יומיים נבזבז. החשמל עולה יותר. אבל $1,000,000, מבינים למה באת לבית דין, ברוך הבא, אדון כהן. אז מה השאלה? אתה רואה שדין פרוטה היא לא כדין מאה כשזה מגיע לדברים גדולים. דרך אגב, אתם יודעים, ביהדות אומרים דין פרוטה כדין מאה. האם זה נכון או לא? מה אתם אומרים? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, העולם שהכל נהיה מדברו. יש אדם שאצלו פרוטה, זה כמו מאה. יתרו, הוא בא למשה, אומר לו, למה אתה יושב לבדך לשפוט את העם? נבול תיבול, מה, עוד יום יומיים אתה מתפרק פה. אומר לו למשה, קח אתה את המקרים הגדולים, את התביעות הגדולות של הרבה כסף, אתה תשפוט אותם. ואת התביעות הקטנות, תן אותם לשרי מאות, שרי אלפים, שרי 50, תחלק דיינים מתחתיך, שידונו בתביעות קטנות. גם באמריקה יש בית משפט לתביעות קטנות. עד $3,000 אתה בא בערב, 2 דקות הדיון. כי זה עד $3,000, אין זמן. 2 דקות הדיון. מה קרה? כבוד הרב, הוא דייר שלי בדירה. הוא לא משלם 3 חודשים שכר דירה. מה אתה אומר? למה אתה לא משלם? יש לי נזילות, יש לי בעיות, החימום לא עובד. יש לך ראיות? כן, תראה, תמונות, טק, טק, מסתכל. מה אתה אומר על זה? למה לא תיקנת? תיקנתי, כך וזה. טוב, יש לכם 2 דקות, תצאו בחוץ, תתפשרו, אם לא אני פוסק. 5 דקות נגמר הכל. אין זמן, יש מאות כאלה באים כל ערב. זה שופטים שכבר יצאו לפנסיה, בדימוס. אבל אם יש תביעה $100,000,000, זה בבית משפט המפואר במנהטן. אתה צריך לראות איזה אווירה יש שם. עומדים שם השוטרים האלה הגבוהים, עם המדים, עם הדגל. רק אתה נכנס לשם, אתה רועד. אני לפעמים הולך לבית משפט עם כל מיני מסכנים שעומדים למשפטים וזה, וכל מיני מסוממים, ושמחרו סמים, והסתבכו, ילדים, נערים. רק בתור צופה מהקהל לחזק את הבן אדם, אתה רועד.
תאר לך שזה אתה, זה פחד, זה מהדין, יושבים לך שופטים כאלה אכזרים שם, אתה לא יכול לדבר. אתה מבין? אני לא אשכח שבאתי לאמריקה שנת 89, לא ידעתי עוד מה זה אמריקה, בית משפט. הלכתי לאיזה בית משפט על איזה תביעה של משהו עם נהיגה, משהו. מה אני יודע? אני יושב בקהל קורא עיתון. פתאום היה שם איזה שופט אמריקאי, קם, יו! ככה בדיוק, יו! וואו, מצביע עליי. איך אתה מעז? אמרתי, בוא נשאר, תעזור שיש מישהו אחריי. מסתובב, שוטר עומד, אין אף אחד שם. אמרתי, עליי הוא מדבר, מה עשיתי? מסתכל עליו, ואומר לו, מי? יש, יו! מה? איך אתה מעז לקרוא עיתון בבית המשפט? מה אכפת לך? אני יושב בקהל. ארסטים! תאסור אותו! הוא צועק לשוטר. הוא יודע, אני חודשיים באמריקה, עכשיו בא לי הגורילה הזה, שים את הידיים שלך אחרי הגב. אני אומר, מה זה? מה קרה? אומר, אל תדבר, בוא החוצה. שופט משוגע הזה, קריזיונר. אומר לי, מה? אני אומר לו, עכשיו מה אני אעשה? אני לא ידעתי, מאיפה אני יודע? אני רק חודשיים פה. הוא אומר, שב, שב פה, אל תדאג, עוד חצי שעה הוא ישכח ממך, הוא יירגע. אני אדבר איתו וזה, אני אסביר לו שאתה תייר, אללה, איזה נס. השוטר שכנע את המשוגע הזה, נתן לי ללכת. תאר לך עכשיו, הוא היה עומד על שלו, והיו עכשיו מכניסים אותי איזה יומיים למאסר עם כל התכשיטים של ניו יורק. המבין יבין. מה הולך שם? לא, וואי, וואי, וואי. היה לי פעם איזה תלמיד שהיה עצור 46 יום בחדר עם המפלצות הכי מסוכנות שיש פה בעולם הזה. מפלצות. כולם בחדר אחד והשירותים שם באמצע החדר בלי דלתות. בן אדם צריך לעשות את צרכיו מחילה מכבודכם וכל המפלצות האלה יושבים ומסתכלים עליך. מאמינים כזה דבר? זה כלא באמריקה. לא כמו פה, פיקניק, שש בש, לומדים גמרא עם תפילין, אגף התורני, כוס תה, קפה, פלזמה, הרב מזרחי, תכלית החיים, חיים אחר המוות. כן, ועוד בוכים. אמרתי לאיזה אסיר, בוא אני אקח אותך לכלא בטורקיה או ברזיל או הודו, תראה מה עושים שם לאנשים. עכברים בגודל של אבטיח עולים לך על הראש, אתה יושן על הרצפה. על הרצפה אתה יושן, כזה עכבר נושך לך את האוזן. 50 איש בחדר של 4 מטר על 4 מטר. מה אתה יכול לעשות שם? שירותים באמצע החדר. מסכן הבחור הזה, כל העיר קרא עליו תהילים, מה לא, הוא יצא בניסי ניסים. נס כזה לא היה, לא היה כזה נס, הוא היה צפוי לשנים מאסר. הוא היה עובד בחברת הובלות, הם עושים כל מיני טריקים ללקוחות. יום אחד הם הובילו איזה שופט פדרלי, לא ידעו שהוא שופט. נראה נבח כזה. אמרו לשופט, אדוני, היה לנו שעות נוספות, קרטונים, אתה צריך לתת לנו עוד 10,000 דולר, מניו יורק עד שיקגו, יומיים במסעית, עוד 10,000 דולר. אומר, אני מצטער, בקבלה כתוב שאני צריך לתת לכם רק 1,000 דולר, מה פתאום עוד 10,000 דולר? זה הקבלה, אני שילמתי לכם חלק, וזה מה שנשאר. אדוני, אנחנו לא יודעים, קיבלנו הוראה, בלי 10,000 דולר, אנחנו לא פורקים את הסחורה. ככה הם עושים לאנשים. שמים לך אקדח לראש, אתה נותן או שאני נוסע? לאן תיסע? יש לי עכשיו הובלה לטקסס. עכשיו, הדברים שלך במסעית, בגדים שלך, דברי שמפו, סבון, אין לך כלום. אתה צריך שיפרקו את הדברים. שוד. רק מה? כל עוד זה אנשים מסכנים, משלמים, אין להם ברירה, ככה, עד שנפלו על השופט הזה. שילם להם, שם עליהם את ה-FBI. מקליטים, מה זה, יום אחד באו, לקחו להם הכל, את הבתים, חשבונות בנק, מסעיות, לא משאירים לך כלום. הכניסו את השני ישראלים האלה 14 שנה בצוהר, ומי התכשיט העיקרי שלהם?
איזה ישראלי אחד בריון, אז הוא עוד היה חילוני, ועכשיו הוא מבוקש. הוא מבוקש. מרוב פחד, החליט לחזור לתשובה. למי הוא בא? אליי. עכשיו, אני לא יודע את ההיסטוריה שלו. הוא יושב בישיבה, התחזק, טוב. יום אחד הוא נוסע באיזה מכונית של מישהו, עצר אותו שוטר, איך שבודק את הרישיון שלו, אומר לו, אדוני, אתה מבוקש, אתה יש צו מעצר נגדך. לקחו אותו לבית סוהר, כל העיר, אף אחד לא ידע מזה כלום. התפללו עליו, התפללו עליו. בסוף היה לו משפט יום שישי אחר הצהריים, שעתיים שלוש לפני שבת. הוא חתם עסקת תביעה, טיעון, שהוא יישב 3 שנים במקום 14 שנה. הוא לא יודע כל כך אנגלית. אמרו לו, אתה תישב רק 3 שנים, אם תסכים, שלא יהיה משפט. אמר, בסדר, חתם. עכשיו הוא עומד מול השופטת, ערב שבת, עוד שעתיים שבת, במנהטן. השופטת אומר לו, אדוני, אתה מבין מה חתמת? מה הוא אומר לה? עשה לה ככה. אדוני, אתה מבין מה אתה חתום על המכתב? ככה עושה. שופטת קריזיונרית, מסתכלת על התובע, מה הולך פה? חשבתי שהכל פה סגור ועניין. אנחנו לא מבינים, אנחנו הסברנו לו. אדוני, אתה חתמת פה שאתה הולך לבית סוהר 3 שנים. אדונו אומר להם. תפסה קריזה. קייס דיסמיסט! אני מבטלת את התביעה. בום! עוף לי מהעיניים. ביטלת התביעה. כולם עומדים שם עמומים. מה ביטלת התביעה? אומרים לו, תוציא אותו החוצה. אז התובע והשוטר יוצאים איתו, אומרים לו, אתה חושב שאתה חכם? חכה, חכה. שב פה, אנחנו מביאים לך עכשיו את האימיגריישן, ההגירה. שם כבר יטפלו בך. יושב, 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 רבע שעה לפני כניסת שבת, אומרים לו, יש לך מזל, אין אף סוכן של האימיגריישן פנוי, עד יום שני, ואין לנו איפה לשים אותך. קח מהר את הדברים שלך בשקית. הוא לבוש פיג'אמה של אסיר. תצא מהר, השוטר אומר לו, לפני שימצאו מישהו, התחרטו. הוא רץ כמו משוגע ברחובות שעה, לקח מונית, הגיע לבורו פארק לחסידים, למישהו מהקהילה, נכנס לשם, ניצל. אבל מה עד היום יושב, לומד תורה, השם זיכה אותו, התחתן עם איזו מורה חרדית. קיצור, עשה תשובה, מה זה תשובה? אבל יכל היה לשבת, הוא סיפר לי, אומר לי, אתה יודע מה אני עברתי שם ב-46 יום האלה? אתה יודע מה זה, אתה צריך לשבת בשירותים ומסתכלים עליך, כל מיני פורטוריקנים, כל מיני נאצים, שחורים, כל מיני אנשים שונאי יהודים שם. אתה יודע מה הולך שם? מזל שלו שהוא בריון. תאר לך שהיה איזה ישראלי ככה נבח, איזה הייטק. לקשוחתים אותו שם. זה המציאות, רבותיי. אתם יודעים כמה אלפי ישראלים נמצאים במאסר בעולם? אתם לא מאמינים. אחד 30 שנה, אחד 40 שנה, אחד מאסר עולם. לא יוצא לעולם. אני נסעתי לאיזה אחד הנסיעות שלי, שלחו לי בחור צעיר, שיביא אותי מהשדה תעופה. תוך כדי שהוא נוסע איתי, כמה דקות נסיעה מהשדה תעופה. מי אתה? מה אתה? אני ככה, קוראים לי ככה, גדלתי פה מהגיל צעיר, ההורים שלי ישראלים. מה אבא שלך עושה? אבא שלי עכשיו קיבל 30 שנה מאסר. סחר בסמים. 30 שנה מאסר. יעני, אבא שלו יצא גיל 60. גמרנו. מהר דיברתי עם הבחור, הבאתי אותו לישיבה, ברוך השם היום הוא מספר אחד בישיבה, הבחור הזה. אבל אבא שלו במאסר. אחר קצת סמים, זה לא כמו פה בארץ, שנה, שנתיים, שלוש, יאללה, צא, נהג אותו. מחר את הסמים, אתה גמור. הלך לך החיים. יש הרבה דברים שם. ריבית במניות, עשית איזה עבירה פדרלית, רמאות, הונאה, 15 שנה, 20 שנה, 50 שנה. ראיתם זה רובשקין מה נתנו לו, 30 ומשהו שנה. עבירות כמו שרובשקין עשה, הוא לא היה מקבל פה 1.5 שנה אפילו. לא היה מקבל, מה עשה? העסיק עובדים לא חוקיים ורימה את הבנק לקבל הלוואה, ככה הם טענו. אדם רימה את הבנק, אמר יש לי נכסים, יש לי בניינים, אני מכניס כספים וזה, והבנק נתנו לו הלוואה. ועלו עליו, כמה נותנים לו כבר מאסר פה על דבר כזה? 2, 3, זהו זה.
30 ומשהו שנה, תמות בכבד. רק מה, הקדוש ברוך הוא מחליט מי יושב במאסר, מי יחיה, מי ימות, כתוב עוונותיכם איתו. מה שאתה עושה, השם מחליט מה לעשות איתך. הרבה אנשים חפים מפשע יושבים בבית סוהר. הרבה מפלצות מסתובבים חופשי ברחוב. מי מחליט את זה? הקדוש ברוך הוא. יוסף הצדיק הגיע לו לשבת בבית סוהר. 12 שנה ישב עם המצרים בבית סוהר. 12 שנה. גאון מווילנה הגיע לו להיות בבית סוהר. אדמור הזקן הראשון מחבד הגיע לו לשבת בבית סוהר. בן איש חי ישב 30 יום במאסר בבגדד. על זה שהוא חתם על החוזים של האחים שלו והם פשטו רגל. והכל היה על שמו. באו, שמו אותו במאסר, 30 יום. יש המון גדולי עולם ישבו במאסר. מעניין שכל אלה שישבו במאסר, הם אומרים ששם הייתה ההתעלות הכי גדולה שלהם בתורה. גם הבן איש חי, גדולי עולם שישבו במאסר. בקיצור, רבותיי, התחלתי לדבר על הצרות הרבות שהולכות ומתגברות מיום ליום. בואו רגע נבין מה הולך פה. מה הולך פה? כל שבוע, שבועיים, סבב טילים. 700 טילים, עוד שבועיים, עוד 700, עוד שבועיים, 3,000. כל מקום, פיגוע דריסה, פיגוע זה, פיגוע דקירה, פיגוע. כולם חיים פה בפחד. בקושי גומרים את החודש. 500,000 חשבונות בנק מעוקלים במדינה של 6 מיליון איש. אין בעולם כזה דבר. 500,000 חשבונות בנק מעוקלים. רוב האנשים במינוסים. אנשים עובדים 2-3 עבודות כדי לשרוד. כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה מלחמות, כל כך הרבה שנאת חינם, מגפת גירושין, מגפת סרטן, כל משפחה יש חלל. מגפת סמים, 3/4 מדינה מסוממים מהדור הצעיר. כמעט כל בן אדם שני מעשן סמים. מה הולך פה? לאיזה שפל הידרדרנו? השאלה, לאן זה ממשיך ללכת? לאן נגיע בסוף? לאן נגיע בסוף? יש, לצערי הרב, יש נבואות לא כל כך מלבבות. לא כל כך מלבבות מה הולך לקרוא איתנו. כמובן, שאם יש גזרה על עם ישראל, זה לא אומר שיש גזרה עליי או עליו או עליו. זה גזרה על כל העם. אתה יכול להציל את עצמך מהגזרה. יש גזרה על האדם. מה הגזרה הראשונה שהקדוש ברוך הוא גזר על בני האדם? בזיעת אפיך תאכל לחם. נכון? חייבים שתזיע בזמן שאתה מביא את הפרנסה? לא. אפשר לעקוף את זה. יש דרך להתחמק מהכללה. איך? איך? כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. מה זה עול דרך ארץ? יש אנשים חושבים שדרך ארץ זה נימוסין. שדתי עושה משהו לא יפה, ישר החילונים קופצים. היי, אדוני, דרך ארץ קדמה לתורה. זה אחד המשפטים שהחילונים הכי הרבה אוהבים. דרך ארץ קדמה לתורה. למה? הם רוצים לנגח את הדתי... לפני שגידלת זקן ושמת כיפה וציציות ואתה משחק לנו אותה צדיק, קודם כל תהיה בן אדם. צודקים או לא צודקים? זה הלכה בשולחן ערוך מה שהם אומרים. צודקים ב-100%. כתוב אסור ללמד תורה לתלמיד שאינו אגון. מצד שני כתוב לעולם לא תהיה אגון בלי שתלמד תורה. אז יש כאן איזה סתירה מיני ובה פה. מצד אחד אומרים, אסור ללמד תורה לתלמיד שאינו אגון. מצד שני אומרים, לעולם לא היה אדם שתיקן את עצמו ללא התורה. אין כזה דבר. אין. אדם שהוא גאפתן, לעולם לא יהיה ענב בלי התורה. אדם שהוא קמצן, לעולם לא יהיה נדיב בלי התורה. אישה שהיא פרוצה, לעולם לא תהיה צנועה בלי התורה. אדם שהוא מחלל שבת, כפוי טובה לבורא עולם, לעולם לא יהפוך לאדם שמכיר טובה בלי התורה. אין כזה דבר. לא היה ולא יהיה. אז עכשיו מצד שני אומרים לך, אסור ללמד תורה לאדם שאינו הגון.
הכוונה, רבותיי, בטח שצריכים ללמד תורה לאדם של הגון, צריכים ללמד אותו מוסר. הכוונה לא ללמד אותו תורה, אל תלמד אותו עכשיו גמרות, סוגיות, חכה, קודם כל תעשה אותו בן אדם, מה אתה עושה אותו תלמיד חכם? תלמד אותו איך אוכלים בשולחן, איך מדברים, איך מתלבשים, איך מתנהגים בדיבור, בשיחה, כל הדברים האלה. אחרי שהבן אדם הזה יהפך לאדם מתורבת ומנומס, אז תלמד אותו כל החיים שלך תורה ופלפולי תורה וסודות תורה. כרגע זה לא שייך, קודם כל תלמד אותו נימוסין. אז מה פירוש המשפט דרך ארץ קדמה לתורה? מי יודע? דרך ארץ זה עבודה. דרך ארץ זה הדרך של העולם. תמיד היה, לפני שהתורה ניתנה, כבר היו עושים כבישים, כבר היו גובים מיסים, כבר היה משטרה, כבר היה צבא, כבר היה מלכים, היה שלטון, הכל היה. מה זה, זה משהו חדש? מה, לפני התורה לא שפטו אנשים למוות? שפטו. לפני התורה לא גבו מיסים? גבו. לפני התורה אנשים לא היה להם כל מיני חוקים במדינות שלהם, אפילו בסדום ועמורה היה חוקים. הכל הפוך מהשם, אבל היה חוקים. זאת אומרת שאומרים דרך ארץ קדמה לתורה, הכוונה, הרבה מהדברים כבר ידעו אותם קודם. זה לא שעכשיו התורה באה חידשה לי משהו שלא ידעתי. זה מה שנקרא דרך ארץ קדמה לתורה, לאו דווקא מדובר פה על נימוסים. אלא מדובר שכבר העולם היה מתנהג בצורה מסוימת עוד לפני מתן תורה. דרך אגב, בתורה יש שתי סוגי מצוות. יש מצוות הגיוניות, שכליות, שהשכל מחייב, ויש מצוות שהן בדיוק הפוך מהשכל. כמה מצוות יש יותר? מה אתם אומרים? מצוות שהשכל מחייב או מצוות שהן נגד השכל? רוב המצוות בתורה הן נגד השכל. יש מצוות בתורה כגון לא תרצח, לא תגנוב, כבד את אביך ואת אמך, לא תונו איש את עמיתו. זה דברים שצריכים לחברת תקינה. זה גם הגויים יודעים, לא צריך תורה בשביל זה. לך עכשיו לקיבוץ, בחיים שלהם אין בית כנסת שם, אין כלום. תגיד לקיבוץ, מה לדעתכם צריכים להיות חוקי המוסר? מה יגיד הקיבוצניק, הקומוניסט, שונא דת? הוא יגיד, אסור לרצוח. אסור לגנוב, אסור לרמות, אסור לגעת באשתו של חבר, כל מיני דברים כאלה. מאיפה הוא יודע? הוא לא למד תורה. צריך לכבד את ההורים. למה צריך לכבד את ההורים דרך אגב? למה יש חיוב לכבד את ההורים? מה הטעם למצווה הזאת? אריכות ימים זה השכר. אני לא שאלתי מה השכר שמקבלים. שאלתי למה צריכים לכבד את ההורים. אפשר לכבד את ההור, הקדוש ברוך הוא בלי לכבד את ההורים. אם אבא של בן אדם רוצח או פדופיל או אנס סדרתי והוא מתאהב אותו, זה לא אומר שהוא לא יכבד את הקדוש ברוך הוא. להפך, הוא מתאהב את האבא הזה בגלל שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. הוא לא רוצה כזה אבא. מה, אני אתמוך בכזה אבא מפלצת שהורג אנשים? אבא שלו רוצח, מפוצץ אנשים, שם להם פצצות באוטו. הוא לא רוצה איתו שום קשר. למה? אני צדיק, ואבא שלי רשע, לא רוצה כזה אבא. לא רוצה. מה אני? אתה מכריח אותי? מה, אני אתמוך במפלצת כזה שהורג אנשים של כסף? עורך, יורה בהם, הורג אותם, משאיר את הילדים שלהם יתומים? אבא כזה צריכים לכבד אותו? לא בטוח. לא בטוח. אמנם, תראו, כולם פה נחנקים מאחור, מה קרה שם? מה, חוסכים בחשמל? מה קורה פה? בדרך כלל, אחרי שאני מנגף את הפנים פעמיים, הגבאי מבין. משום פה הוא רדום פה. לא אני, אני מסתכל עליהם, נהיה לי חם. תאר לך, קהל, 50 נשים עושות לך עם הצלחות ככה. זה אפילו בסין לא היה לי. מה? חזק. טוב, איפה היינו? אז למה צריכים לכבד את ההורים? או, מישהו אמר פה הכרת הטוב. האם זו הסיבה שצריכים לכבד את ההורים?
אז אחד שאבא שלו ואמא שלו זרקו אותו לבית יתומים, התפטרו ממנו, היית טעות, לך. זרקו אותו באיזה מנזר. יום אחד הוא הבין שזה לא ההורים שלו שם, הלך, עשה חקירות, מצא את ההורים שלו. הגיע להורים שלו שהוא כבר בן 20, דופק להם בדלת, מה באת עכשיו באמצע החיים להפריע לנו? אוף מפה, הולך לעזאזל. אנחנו עושים לו סתירות, ביתות, וזרקו אותו משם. הוא צריך לכבד את ההורים שלו? לפי שיטתכם, אם זה הולך לפי הכרת הטוב, מה פתאום? הוא לא צריך לכבד אותם. איזה הכרת הטוב? רק רע עשו לו. רק רע עשו לו. מה הסיבה, רבותיי? אם הסיבה היא הכרת הטוב, לא צריך בכלל לכתוב בתורה כבד את אביך ואת אמך. הכרת הטוב אתה חייב למחבל מהחמאס שעזר לך עם פנצ'ר בגלגל. חמאסניק. ראה עכשיו אתה תקוע בכביש, עצר. מה קרה? אמרת לו, יש לי פנצ'ר, בוא נבדוק. עזר לך, החליף לך גלגל. אתה יודע שהוא רוצח, אומר לך, אני בחמאס, אני בג'יהאד. אבל ריחמתי עליך, החלפתי לך גלגל. אחרי שנה פגשת אותו, אתה חייב לו הכרת הטוב. אם אתה חייב למפלצת הזו הכרת הטוב, אז קל וחומר להורים שלך, לא? לא צריך לכתוב את זה בתורה בכלל, זה פשוט. זה כל בן אדם מבין, אבא שלך גידל אותך, אמא שלך הכילה אותך, טיפלו בך, חייב להם הכרת הטוב. מה, צריכים לכתוב את זה בתורה? הרי השכן, אם יכיל אותך, אתה חייב לו הכרת הטוב. גוי עזר לך, אתה חייב לו הכרת הטוב. כלב עזר לך, אתה חייב לו הכרת הטוב. כלב. רגע, רגע, כתוב בתורה שאם בשחיטה הבשר נהיה נבלה, כתוב לכלב תשליכון אותו. אסור לאכול את זה, נבלה. לכלב תשליכון אותו. יש מחלוקת בין הפוסקים אם החלק השני של המשפט לכלב תשליכון אותו זה חיוב או שזה רשות. נטרפה לך בהמה, עכשיו אתה רואה או שזה טרף או שנהיה נבלה, אחד מהשתיים. מה אומרת לך התורה? לא לאכול את זה, לכלב תשליכון אותו. ואם אני זורק אותו לפח, או שנותן אותו לעורבים שיוכלו אותו, זה בסדר או לא? או שדווקא חייב לתת אותו לכלב? אבל יש פוסקים שאומרים דווקא לכלב חייבים לתת. מה הטעם שלהם? כיוון שהכלבים לא נפחו ביציאת מצרים. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. מה למדים מזה שבגלל שהכלבים לא נפחו ביציאת מצרים, נותנים להם את כל הנבלות? הכרת הטוב על מה? הם לא עשו שום דבר, הכלבים ישנו. חבר שלך עכשיו הלך לישון, בגלל שהוא יושן הוא לא מדבר עליך לשון הרע, כי כשהוא ער הוא תמיד מדבר עליך לשון הרע. אז עכשיו הוא ישן, ברוך השם, הוא לא מדבר עליך לשון הרע, מגיע לו הכרת הטוב ששעתיים הוא לא דיבר עליך לשון הרע? תתפלא, אבל כן. יש רבנים גדולים שאומרים, מכאן למדים שמי שיכול לעשות רע וישב ולא עשה רע, לא עשה טוב, אבל יכול היה להזיק לך ולא עשה רע, אתה חייב לו הכרת הטוב. למדים את זה מהכלבים. כלבים לא עשו שום טוב. פשוט היה להם הזדמנות לעשות רע ולא עשו רע. זהו. יכולתי להזיק לך ולא הזקתי. אתה צודק, אני מודה לך כל חיי. אז אם ככה, קל וחומר להורים. נכון או לא? תגידו, אני אשאל אתכם שאלה, שבן אדם נפטרו לו ההורים, אחד מהם או שניהם, והוא בוכה. על מי הוא בוכה? עליהם או על עצמו? בואו רגע נברר את הסוגיה, נברר את הסוגיה. אישה אחת באה אליי, אמרה לי, הבן שלי בסכנת מוות, סכנת חיים, תפלל עליו שיחיה. אמרתי לה, תראי, מה את כל כך בלחץ? אם חס ושלום הילד הקטן לא יחיה, לאן הוא ילך? לגן עדן, עוד הוא לא חטא, הוא פחות מבר מצווה. אז הוא ילך למקום טוב מאוד, אז למה את כל כך בלח? איך אתה מדבר? מה אתה אומר? אמרתי לה, תראי איזה טיפשים אנחנו. אם עכשיו הקדוש ברוך הוא יבוא ויגיד לך, גברת רינה,
אני רוצה את הילד שלך לקחת אותו בן ארבע, לשים אותו ליד משה רבנו בעולם העליון. תסכימי או לא? לא, לא, תשאיר לי אותו עוד 20 שנה אחר כך. אז על מי אנחנו בוכים? על עצמנו. עובדה, אמא שמעלה את הילד שלה על מטוס לבוא ללמוד בירושלים לשנה, היא בוכה בשדה תעופה. על מה? הוא הולך לישיבה הכי טובה בעולם, הוא עכשיו בא ללמוד במיר. היא צריכה לרקוד מאושר. על מה היא בוכה? על השנה שיהיה לה בלעדיו. אנחנו בוכים על מה שחסר לנו. כי אפילו אתה יודע בוודאות שההורים שלך הם בגן עדן בוודאות, אתה עדיין בוכה. איך זה יכול להיות? אתה צריך להיות שמח. שלמה המלך אומר, טוב יום המוות מיום היוולדו. למה? מה, למה יום המוות עדיף מיום הלידה? מתי אומרים לבן אדם מזל טוב? ביום שהוא נולד או ביום שהוא מת? נולד לו תינוק או מת לו? מתי אומרים מזל טוב? שנולד, נכון? כשאדם נולד לו תינוק, כולם באים בברית, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. אז אני פעם אמרתי, מה עכשיו כולכם מזל טוב, מזל טוב? בעוד 20 שנה נראה אם שייך להגיד מזל טוב או מזל רע. תלוי מה הילד הזה יצא. אם יצא יעקב ישתם יושב אוהלים, אז תגידו מזל טוב. אם יהיה שודד עשיו הרשע, שודד את הבריות, מה מזל טוב? שעשיו נולד לא אמרו ליצחק מזל טוב? כולם באו, אדוני יצחק, חכם יצחק, מזל טוב. מה, יצא לך בן ג'ינג'י חמוד. שודד, מזל טוב אומרים לו. עוד מזל טוב כזה ועבדנו. למה יש איסורים בעולם? למה השם עשה הכל כזה מסובך? יש כאן מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד שאין לו איסורים? בכלל? יש כאן מישהו שיכול להגיד לו שיש לו פחות מ-10 בעיות בחיים? אין. יש כאן, לא תפחד מעין הרע. יש כאן מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד שיש לו פחות מ-50 בעיות בחיים? פחות מ-50. כל ילד שנולד מביא איתו אלפי בעיות. בעיות בבית ספר, בעיות באכילה, בעיות בהתנהגות, בעיות בשכונה, בעיות עם המורה, בעיות עם האח שלו, אגרופים בחדר, מכות, כללות, צרות, שכנים, בעיות, דאגות, מס הכנסה, שותף בעסק, חום, לחות, פקקים, עצבים, צפצופים, קנית אוטו, השכן שרת לך את האוטו, בא, לא מתייחס אלייך, לא נתן לך מחמאה 30 שנה כבר, אישה כל היום במיטה, לא אכפת לה לבשל, לנקות, שום דבר, צרות מפה עד סוף העולם. בן ירד לתרבות רעה, הגמרא אומרת, בן שיורד לתרבות רעה, זה יותר גרוע ממלחמת גוג ומגוג. עכשיו השאלה היא כזאת, האם הקדוש ברוך הוא חס וחליל הסדיס שיושב בשמיים ונהנה לענות אנשים? הרי כולם סובלים, 7.5 מיליארד איש, אני מעולם לא מצאתי אדם מאושר, מעולם. פעם אחת חשבתי שמצאתי עשיר מאושר. פעם אחת, כבר הייתי בטוח, זהו זה. סוף סוף מצאתי אחד מאושר. למה? כל העשירים שהייתי אצלם, כולם אחרי הדרשה באים לפקוט לי. זה בוכה על הבן שלו, על הבת שלו מנישואים ראשונים, על גרושתו, על זה, על האמא שלו, על אח שלו בביזנס. כל כך הרבה, עם הרבה נכסים, הרבה דאגות, אין להם רגע מנוחה. פעם אחת הזמינו אותי לפלורידה, לאיזו שכונה פרטית עם מגרשי גול ואחוזות. מירח אותי, זה אמריקאי, אשכנזי, איך אומרים? כתוב ליבו ביין. אני יושב איתו ועם אשתו בשולחן, והמשרתים מביאים לנו, החליפים לנו צלחות, ואני אומר, תראה, החיוך לא יורד לו מהפנים. מהרגע שאסף אותי מהשדה תעופה יום שישי בצהריים, הבן אדם קורן מאושר, מחייך, שזוף, מבסוט עם מכונית פאר, מגיע לשכונה, איזה מפלים, איזה מגרשי גולף, והוא מתלהב, אומר לי, בשכונה הזאת כדי להתקבל לגור פה, אתה צריך לשלם 75,000 דולר דמי
שאלון, אם יאשרו אותך או לא, אם גם אם לא אישרו אותך, הלך הכסף. הלך הכסף, דוד. הלך. אם אומרים לך, אתה לא יכול לגור פה בשכונה, אתה לא מקבל חזרת הכסף. ככה השכונה שם. קיצור, אני בא איתו לבית, ואני רואה בן אדם מאושר ושמח. אני אומר לו ביום שישי בסעודה, ג'ף, I see, finally, אני אומר לו, I met a guy that is really happy. החליף נושא. אמרתי, מעניין. אולי הוא לא שומע טוב. לבוחרת בבוקר, עוד פעם אמרתי לו, פעם ראשונה אני סוף סוף רואה בן אדם מאושר, מחייך, בלי דאגות. עוד פעם החליף נושא. אמרתי, טוב, פעם אחת זה יכול להיות מקרה, פעם שנייה יש דברים בגו. באתי לבית כנסת, היה שם איזה משגיח כשרות, גרינבאום, גרינבל. אחראי שם על הבית כנסת, על האוכל. אמרתי לו, בואי נה, הבן אדם הזה לא מש החיוך מפיו. כל הזמן קורן מאושר, מה? פעם ראשונה אני רואה בן אדם נהנה מהחיים ומאושר. מסתכל עליי, הוא איזה מבט, אומר לי, שוטה תמים שכמוך. הוא לוקח פרוזק. כדורים נגד דיכאון כל שעה. זה גורם לבן אדם לחייך, הוא לא מרגיש איפה הוא נמצא בכלל. כן. אנחנו שהיינו בבית ספר תיכון, בחורה אחת, משפחה מאוד עשירה מפורסמת פה בארץ, אבא שלה נהרג בתאונת סירה בכנרת. כל הבית ספר היה בשוק, מאו. אז הלכנו לניחום אבלים באיזה וילה פה, באיזה שכונת יוקרה פה. אז שבאנו לשם, היינו נערים, היינו בכיתה י' א', י' ב', היינו מאוד נבוכים. לא ידענו איך להתנהג עכשיו. מה אנחנו מבינים בניחום אבלים וזה? ציפינו לראות אותה ואת אח שלה ואת האימא בוכים, צורכים. הגענו למקום, לווילה, מלא אנשים היה שם. אני מסתכל על הבחורה הזאת, הייתי בבית ספר. צוחקת, מבסוטית, ואח שלה בכלל, בואו נשתה. עוד מעט יגיד לחיים גם. אמרתי לה, מה הולך פה? אז המטפלת שם, המנקה, אומרת, אל תתייחסו, נתנו להם כדורים. תראה איזה כוח יש לכדור הזה. שבן אדם שעכשיו עבר את הטרגדיה הכי קשה שרק יכולה להיות, נותנים לו איזה כדור שניים, הוא צוחק, משתולל, מתגלגל על המיטה. יש איזה כימיקל בתוך המוח שמאזן את ה... סרטונין, גם זה הרבה שמספרים בדיחות, זה משחרר יותר את זה ומרגיע את האדם. הגמרא אומרת, רב, לפני שהיה מתחיל את הדרשה, היה מתחיל בבדיחה. הוא מתחיל בבדיחה. למה בדיחה? כי הבדיחה משחררת לחץ אצל התלמידים. אז עכשיו התלמידים יכולים להתרכז בשיעור. אני מסתם שכחתי לספר לכם בדיחה. אספר לכם בדיחה, נו, אולי תתעוררו. יש איזה אחד קמצן, פתח גן חיות. פרסם 100 שקל כניסה. אף אחד לא בא. אחד אפילו לא בא. אמר, מה אני אעשה? פרסם 20 שקל כניסה. גם לא באו. קמצנים שם. בסוף פרסם הכניסה חינם, חופשית. כל העיר באו. סגר עליהם את השערים, כתב, יציאה 500 שקל. ושחרר את העריות. איך אומרים בארץ? מה שלא בא דרך הרגליים, הראש בא דרך הרגליים. לא רוצים בטוב? תשלמו ברע. יש איזה חרדי הלך למלא דלק בתחנה.
אז בא המתדלק, אומר לו, אחי, אשראי? הוא אומר לו, אשריך. אפילו לא יודע מה זה כרטיס אשראי. הוא אומר לו, אשראי או מזומן? הוא אומר לו, אשריך. טוב, אפשר להתחיל את הדרשה. אתם מוכנים? סיימנו את ההקדמה למבוא. מי יכול להגיד לי למה יש איסורים בעולם? אמר החכם פה כי אין אמונה. זה נכון, אבל לא זה מה שהתכוונתי. מה אמרת? או, אומר החכם השני, אין איסורים בלא חטא. אז אני שואל למה? למה צריכים להביא איסורים על חטא? מי שמקבל איסורים, זה סימן שבורא עולם אוהב אותו או שונא אותו? אוהב אותו. איזה מין אהבה זאת? מה זה, סדיסטיות? אחד אומר, אבא שלי אוהב אותי הכי הרבה בשכונה. כל יום הוא בא לכיתה עם פנס חדש. אומרים לו, מה, למה אבא שלך? מה זה, מה הולך פה? אומר, אבא שלי אוהב אותי, מכניס בי כל יום אגרופים וזה. זה אהבה? חוסך שבטו, שונא בנו, נכון, אבל תכלס השאלה עדיין נשארת בעינה, למה צריך את זה? למה אי אפשר לגלגל עולם בלי עונשים, בלי מחלות, בלי צרות, בלי דיכאונות, בלי מוות, בלי כל זה, מה? מי יכול להגיד לי איפה כתובה התשובה בתורה לשאלה הזאת? למען ענותך, לנסותך, לראות את אשר בלבבך, תשמור מצוותיי, אם לא. אתה יודע למה אני מכה בך כל יום, אגרוף חדש? צרות, בעיות, רכבת, עוני, הפסדת את הבית, צרות במשפחה, מחלות, בעיות, דיכאונות, יועץ נישואים, כל הבעיות שיש לאנשים. מה זה כל זה? למען ענותך. מה זה ענותך? עינויים. למה אני מענה אותך? לנסותך. אומר לך, מה אתה רוצה? העינויים האלה נועדו לנסות את הבן אדם. מתי אדם יותר נאמן? שרע לו והוא נאמן, או שטוב לו והוא נאמן? מה השאלה בכלל? החוכמה היא לראות שכביכול לעת אתה עוד לא נתתי לך את הפרס שאתה מחכה לו. האם אתה עדיין דבק בי או לא? זו השאלה. אבל עדיין אני שואל, בכל זאת, למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא באיסורים? יש מציאות, רבותיי, אני אתן לכם משל, תבינו. אדם עכשיו הולך למסעדת פאר, יוקרתית. סטייק שם, $300 חתיכה. בקבוק יין, אלפי דולרים. משרתים, באים אליו, משרתים אותו, מגישים לו. עכשיו, תוך כדי שהוא כבר עומד לתקוף את הסטייק, התקשר הסוכן מניות שלו. לא לשכוח, הוא לא אכל מהבוקר, הוא חיכה כל הערב לסעודה הזאת. בכוונה הוא לא אכל כל היום, שיהיה מקום איפה לבלע. 5-7, שכבר הסטייק על השולחן, והמלצר בא טוחן לו את הפלפל השחור, עם המפית על היד והבקבוק יין. פעם הייתי במיאמי, אז אחרי התפילה ואחרי הדברי תורה, היום שישי בלילה, הלכנו קבוצה של איזה 30 איש, אני ועוד 30 חבר'ה. והיה שם איזה בוחרי אחד, זה שם אזור של הבוחרים במיאמי, היה לו קוקו, קוקו מאחורה, ועכשיו שאנחנו הולכים במדרכה, אני רואה עומדים שם איזה 10 רולס רויסים, בשורה. ואני מסתכל, אני רואה איזה מסעדה שם, אני שואל אותם, מה עולה, מה פה, מה יש פה? אז הם אומרים, או, זה מסעדה של כל השחקני קולנוע וכל המפורסמים וזה. אז הבוחרי הזה מספר לי, אומר לי, אתה יודע מה היה לי במסעדה הזאת? אני לא ידעתי, הייתי פה חדש. יצאתי לאיזה, הוא לא ידעתי, יצא עם איזה בחורה לפגישה.
אז הוא בשכונה, הוא רואה מסעדה נחמדה מבחוץ, הוא לא ידע עכשיו מה הולך שם. נכנס למסעדה, התיישב איתה, first date, פגישה ראשונה, זה הכי בושות עכשיו. הוא יושב עם הבחורה, בא מלצר, מביא לו תפריט, ומביא לו תפריט של ינות. הוא מסתכל בתפריט של הינות, הוא רצה להזמין בקבוק יין. הוא מסתכל, היין הכי זול שם, כמה עולה? 20 אלף דולר בקבוק. הכי זול. הוא אומר לבחורה, וואו, פעם ראשונה. אומר לה, וואו, עכשיו הוא בתקווה שהיא תבין את הרמז. תאר לך שעכשיו אומרת לו, יא, איך בא לי את היין הזה? פעם אחת בחיים אני איתם יין של 20 אלף דולר. אבל משכנת עכשיו, 10 שנים לשלם על הבקבוק. אומר לה, מה זה? 20 אלף דולר בקבוק? מה הולך פה? אומרת לו, נראה לי שבאנו למקום הלא נכון. אומר לה, כן, כן, גם לי נראה. הוא השתבח שעד היום הוא קורא תהילים, שהיא לא הזמינה כלום. 20 אלף דולר בקבוק. דרך אגב, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם עכשיו אתה אדם עשיר וקנית אחד מהבקבוקים האלה לעשות בו קידוש לשבת, ובא הדוד האהוב שלך, שאתה מת עליו, אדם זהב, אבל הוא לא שומר שבת. לא שומר שבת. לא מעניין אותו עכשיו שבת, לא שבת. הדוד שלך ראה את הבקבוק, נדלק, תפס אותו, מזג לעצמו לכוס. מה עכשיו צריכים לעשות עם הבקבוק? 20 אלף דולר. לשפוך אותו לשירותים ולהגיד קדיש. גדל והתקדש ורבה. 20 אלף דולר הלך לפח. עכשיו, למי ששומע את זה פעם ראשונה בחיים, בטח הוא כבר רוצה להרוג אותי תכף. נכון? מי שמע את זה עכשיו פעם ראשונה בחיים, מה שאמרתי? כולם יודעים את זה? אז בשביל מה עושים דרשה? לא הבנתי. כולם פה רבנים. יש מישהו שלא ידע את זה? האם אתה בשוק? עכשיו, אני מבקש ממך, אתה להגיד לי, לדעתך, למה זה הדין בתורה? למה הקדוש ברוך הוא אמר שאם נגע מחלל שבת ביין גם של מיליון דולר בקבוק, צריכים לשפוך אותו לשירותים? מה? יין שמקדשים, גם יין שלא מקדשים. גם ביום שלישי, לא רק בשבת. הוא בא אליך הביתה, פתח את הבקבוק יין, מזג לעצמו, הלך. את שארית הבקבוק אתה צריך לשפוך. אומרת התורה, מה עושה אדם יהודי? מה הם התנאים להיחשב בשמיים כיהודי? התנאי הראשון, כולם יודעים אותו, גם החילונים. לא, צריכים שאימא שלך תהיה יהודיה. אבא, כן, לא, זה לא משנה. האימא. אם האימא יהודיה, אז התינוק יהודי. לא בהכרח. זה רק תנאי אחד. גם אימא של עשיו הייתה יהודיה, והוא היה מייסד הנאצים. מעשיו יצאו הנאצים. על עשיו נאמר בגמרא, זו גרמניה של אדום, שאלמלא הם יוצאים לעולם, מחריבים כל העולם כולו. זה 2000 שנה לפני שקמה הרפובליקה הגרמנית, כתוב בגמרא שמעשיו תצא מדינה שנקראת גרמניה. זה אחד ההוכחות שהתורה היא מן השמיים. לא היה גרמניה בעולם, היו שבטים ברברים. בגמרא כתוב, הגמרא במסכת מגילה עמוד ו, הגמרא אומרת, אמר יעקב אבינו לפני ריבונו של עולם, יעקב זה אח של עשיו, התאום, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע זממו, אל תפק, אל תיתן לו להצליח במזימה שלו. זו גרמניה של אדום, שאלמלא יוצאים לעולם, מחריבים כל העולם כולו. והגמרא ממשיכה, אמר רבי חמא בר חנינא, תלת מאה תגה קטירי איקה בגרמניה של אדום. תרגום, 300 נסיכויות יש בגרמניה של אדום. זה נכתב לפני 2000 שנה בתלמוד הבבלי, בבבל, איפה שעיראק ופרס. לא היה גרמניה.
לפני 250 שנה בערך, היה איזה אדם גרמני, קראו לו ביסמרק. הוא ראה שיש 300 שבטים ברברים באזור, בווריה, וסטפליה, שלזיה, כל מיני שלטים, שבטים. החליט לאחד את כולם למדינה אחת ולקרוא למדינה הזאת הרפובליקה הגרמנית. כעבור זמן רב, קראו למדינה הזאת גרמניה. בהתחלה היא הייתה מחולקת מזרח גרמניה, מערב גרמניה, אחר כך נפלו החומות, והם התאחדו למדינה אחת והם נקראים גרמניה. אם אתה פותח את האנציקלופדיה העברית, במילה גרמניה כתוב שם, 300 נסיכויות שמרו על עצמאותם הכלכלית בקנאות. 300 נסיכויות הרכיבו את גרמניה. כל אחת מהם לא הסכימה להיכנע, כמו באירופה, עשו יורו, כולם מורדים בזה. מלחמות, אנגליה, ספרד, יוון, אירלנד. זה לא כל כך פשוט, זה לא הולך להם. רצו לעשות מטבע אחד לכל אירופה. אבל זה בעיה, יש לך מדינה חזקה כמו גרמניה, יש לך מדינה נכשלת כמו יוון, או כמו אירלנד, או מדינות אחרות, ספרד, פורטוגל, אלה מדינות חלשות. יש לך אנגליה, יש לך גרמניה, יש לך מדינות חזקות, ויש לך מדינות שהן לא שוות גרוש לעומת גרמניה. הן לא מייצרות, אין להן כל כך הרבה כסף, וצבא, ואטום וכו'. אז זה לא הולך. זה כמו שרצו לעשות מטבע אחד לקנדה, ארצות הברית ומקסיקו. אז מילא, קנדה, ארצות הברית, אין הבדל גדול. אבל מה שייך מקסיקו? מקסיקו, בן אדם עובד כמו חמור כל החודש, מרוויח 400 דולר. מה שמרוויח אמריקאי ממוצע ביום יומיים. זה לא שייך, איך יהיה אותו מטבע? רצו לקרוא לזה אמרו. אמרו. זה לא יבשיל. למה? כל מדינה וזה שלה. בקיצור, הגמרא כבר אומרת לך, מעשיו ייצאו 300 שבטים, שיום אחד יקראו להם גרמניה. איך הגמרא יכלה לדעת כזה דבר? לפני 2000 שנה. זה בדיוק ככה כתוב באנציקלופדיה. אתה רואה שהחכמים שכתבו את התלמוד, הכל היה באינפורמציה אלוקית. לכן קראתי לאתר אינטרנט שלי אינפורמציה אלוקית, Divine Information. גם הסרט הראשון שהוצאנו לפני מעל 20 שנה, נקרא אינפורמציה אלוקית. אז עכשיו, מה באמת עושה את האדם יהודי? שני דברים. דבר אחד, אמא שלו חייבת להיות יהודיה. אם אמא שלו לא יהודיה, זה לא משנה כבר מה הוא יעשה, הוא אף פעם לא יהיה יהודי עד שלא יתגייר. אבל אם אמא שלו יהודיה, זה לא בוודאי שהוא עדיין יהודי. למה? אם הוא מחלל שבת או עובד עבודה זרה, שוללים ממנו את היהדות שלו. לא שהוא נהיה גוי במציאות, הוא עדיין נולד לאמא יהודיה, יש לו נשמה יהודית. אבל כמו שבן אדם הוא נהג 20 שנה, נהג מונית, 20 שנה הוא על הכביש, הוא יודע לנהוג במכונית, אבל עבר כמה פעמים באור אדום, צילמו אותו לא יודע מה, שלחו לו שלילת רישיון לשנה. לנהוג הוא יודע? כן. אפשר לקרוא לו נהג? כרגע הוא בשלילה, הוא לא יכול לנהוג. זה הסטטוס של כל החילונים בארץ ובעולם. כולם אלה שנולדו לאמא יהודיה, על הנייר הם יהודים, במציאות פקעה מהם היהדות שלהם. שאם הם נוגעים ביין, כמו גוי שנוגע ביין, אסור להשתמש ביין הזה. ולא רק זה, אם הם נפטרים מן העולם, אפילו בבית קברות יהודי אסור לקבור אותם. קוברים אותם מעבר לגדר, עושים מחיצה בין השומרי שבת לבין המחללי שבת. שאבא שלי עליו השלום נפטר בבית הקברות פה ברחובות. הנה אני מספר לך את זה לעיני המצלמות. גיסי התקשר אליי ביום הלוויה. אנחנו עוד לא הספקנו להגיע. עד שאתה קונה כרטיס ועד שאתה מגיע זה הרבה שעות. אמרנו לא מעכבים, אסור לעכב את הגופה. הגופה סובלת מזה שהיא לא נקברת. כתוב, מן האפר באת ולאפר תשוב. לא כמו אותם טיפשים ששורפים את ההורים שלהם, שמים אותם בצנצנת או מפזרים את זה בים. כי ההורים האלה שעשו להם את זה, לעולם הנפש שלהם לא תגיע לנחת. אף פעם היא לא תפסיק לסבול. כי כתוב בתורה, מן האפר באת ולאפר אתה חייב לשוב, אפילו גויים, חייב לשוב לאפר.
ואם שורפים ועושים אפר ומפזרים ושומרים את זה על המדף וכל מיני שטויות שאנשים עושים היום, הם רק עושים צער גדול להורים שלהם, וזה נובע מבורות, לא מרוע, או מקמצנות או מבורות. הרבה אנשים עושים את זה כי הם לא רוצים לקנות קבר, זה הסיבה שהם עושים את זה. אבל יש כאלה שהם בכוונה רוצים למרוד בדת או ברבנות, חושבים שהם עושים למישהו טובה, ואז ההורים שלהם סובלים לעד ולעולמי עולמים בגלל הקמצנות או הטיפשות של הבן שלהם שהחליט לשרוף להם את הגופה, כן? בכל אופן, גיסי מתקשר בהול. אנחנו בבעיה. מה אנחנו בבעיה? האחראי פה על הבית כברות, הוא רוצה מסמך שמוכיח שאבא שלך היה שומר שבת. מי עכשיו יכתוב מסמך כזה אם לא קוברים אותו בחלקה של החילונים? לא קוברים אותו בבית כברות עם השומרי שבת. בחלקה שם של אלה שלא שומרי שבת, אלה שאין להם חלק לעולם הבא. כי כתוב בתורה, מחלל שבת, מות יומת. מות בעולם הזה, יומת לחיי הנצח. ונחרטה הנפש ההיא מעמאה. אני קוראת את הנשמה הזאת לעד ולעולמי עולמים. אתמול בדרשה שלי בחדרה, קראתי את דברי הרמב״ם. חילונים הם מעריצים את הרמב״ם. הם מעריצים אותו בגלל שהם לא יודעים מי הוא. אם הם היו יודעים מי הוא, הם היו שורפים את הספרים שלו. אני אומר לך. כי אותי הם רוצים לשרוף, ואני לא אחוז ממה שהרמב״ם אומר. תאר לך, אם הם רק היו יודעים מה הרמב״ם אומר עליהם, הם היו שורפים. לא היה רחוב אחד בארץ שנקרא רחוב רמב״ם. לא היה בית ספר אחד או בית חולים שנקרא רמב״ם. הסיבה שהגויים מעריצים את הרמב״ם, בגלל שהוא היה רופא גדול, פילוסוף, אסטרונום, מתמטיקאי, בוושינגטון האמריקאים, שמו פסל של הרמב״ם כאחד מ-18 אנשים הכי חכמים שהיו אי פעם. אבל מה שמצחיק, שאלה האמריקאים, עם כל הכבוד להם, אם הם היו מכירים את כל האמוראים בגמרא ואת כל התנאים, כל וושינגטון הייתה מלאה בפסלים של רבנים. כי הרמב״ם לא מתקרב לאחוז של אחד מהתנאים. אם עכשיו היית בא לרמב״ם, אומר לו, תגיד, אתה ביחס לרבי עקיבא, הוא היה פורץ בצחוק של שעתיים. מה, אתה יצאת מדעתך? אתה מדבר עליי ועל רבי עקיבא באותה נשימה? אתה מבין את העניין? אז הם, הגויים, לא מכירים את התנאים, מכירים את הרמב״ם, כי הוא היה דוקטור. הרמב״ם אומר שמחלל שבת, אתם יודעים איך הוא קורא למחלל שבת? משומד. אפילו קורבן נדבה, שמחלל שבת רוצה להביא לבית המקדש, קורבן נדבה, נגיד נולדה לו בת, והוא רוצה להודות לבורא עולם. הוא לא שומר מצוות, יש הרבה חילונים, קרה להם איזה משהו, רוצים לתת תרומה לבית כנסת. יפה מאוד מצידם, לא? כותב הרמב״ם, זה הלכה, זה הכל בא מהתלמוד. אומר הרמב״ם, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן הגוי, מוחמד, נולדה לו פטמה. הוא רוצה להודות לבורא עולם שפטמה נולדה. הוא בא להר המוריה, איפה שיש להם היום את המסגד שם, ליד הכותל. עולה בעלייה, מביא את הקורבן, את הכבש לכהן. שלום הרב כהן, תקריב בבקשה את הקורבן הזה בשבילי על פטמה החמודה שנולדה אתמול. הכהן מקבל ממנו את הקורבן, אומר לו, אין בעיה, מזל טוב אדון אחמד, מוחמד, סע לשלום, נקריב את הקורבן בשביל פטמה, אין בעיה. בא איציק מתל אביב, הסתיים האירוויזיון, זכה מקום ראשון, הוא רוצה עכשיו להביא קורבן, תודה שזכה באירוויזיון. הגיע לבית המקדש, אומר, אני מביא עכשיו קורבן נדבה. אומר הרמב״ם, אפילו קורבן נדבה שמקבלים אותו מן הגוי, אין מקבלים מן המשומד הזה. יוצא שהוא יותר גרוע מגוי. זה הפסק הלכה. אם בן אדם מחלל שבת שחט בהמה, שחיטה גלת כשר בית יוסף. יצא בהמה מהודרת, חלק, בלי סרחות, ריאות, הכל מושלם. אבל זה ששחט את הבהמה, מחלל שבת. הבשר אסור לגעת בו, טרף גמור, אי אפשר לאכול ממנו, שחיטתו נבלה, זה כמו לאכול כלב מת, זה הדין. למה? כי זה ששחט מחלל שבת.
מחלל שבת נגע ביין, אסור לשתות ממנו, חייבים לאבד את היין הזה. מחלל שבת העיד בדין תורה, העדות שלו לא מתקבלת. שני אנשים באו, אחד מהם היה מחלל שבת, העידו שפלוני רצח את אלמוני. מעידים בעדות ברורה, חקרו את העדים, הכל מילה במילה, הם סיפרו את אותו סיפור. בדיוק, שפלוני רצח את אלמוני. ותוך כדי החקירה התברר שאחד משני העדים האלה מחלל שבת. חייבים לשחרר את הרוצח לחופשי. אי אפשר לקבל עדות של מחלל שבת כמו שלא מקבלים עדות מגוי. ככה בורא עולם אמר בתורה. אם החילונים בארץ היו יודעים כמה זה חמור לחלל שבת, בעד מיליון דולר מזומן כל שבת על השולחן, הם לא היו מעיזים פעם אחת להדליק את האור. הבעיה שלהם שמעולם הם לא פתחו ספר, מעולם הם לא למדו לא גמרא, לא שולחן ערוך, לא חומש, לא יודעים כלום. הם אף פעם לא קראו בתורה מה כתוב על מחלל שבת. בוא אני קצת אחדד לך את הידע. עכשיו, דרך אגב, מי ששומע אותי פה ויש לו איזה ספק אם התורה היא מבורא עולם, טוב, זה לא בעיה. זה החלק הקל שבסיפור. כל מה שהוא צריך זה לצפות בסרט שלי, תורה ומדע. אחרי שאתה צופה בסרט הזה, תורה ומדע, לא היה ולא יהיה אדם שצופה בסרט הזה, ועוד יהיה לו ספק אחד קטן אם יש בורא לעולם, ואם התורה היא מבורא עולם, ועם כל הדינים שכתובים בתורה, הכל מזה שברא את העולם. זה שמחיה את העולם, זה שמשגיח עלינו, וכל העתיד שלנו בידיו. אחרי שאתה רואה את הסרט הזה, אין יותר ספקות. גם האתאיסטים הכי גדולים רואים את הסרט, נגמר הסיפור. הוויכוח נגמר מיד. למה? זה לא משאיר שום ספק יותר. זה כמו להוכיח לך ששתיים ועוד שתיים שווה ארבע. אתה שם שני תפוזים ועוד שניים, רואים שזה ארבע, זהו. אין פה חוכמות. אז אחרי שבן אדם מבין שהתורה היא מבורא עולם, שם כתוב סיפור. היה אדם בשם צלופחד. צלופחד הזה הלך לקושש עצים. התחיל לאסוף זרדים, כמו שעושים מדורה, אוספים עצים, עושים ערימה. ערימה של עצים, ליקט אותם. זה אחד מהמלאכות האסורות בשבת. יש למתת מלאכות האסורות בשבת. 39 מלאכות האסורות בשבת. תפסו אותו, באו למשה רבנו, אמרו לו, מה, בן אדם הזה מחלל שבת. משה שם אותו במאסר, לא ידעו מה לעשות איתו. שאל את הקדוש ברוך הוא מה לעשות איתו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תוציא אותו להורג למען יראו ויראו, שכולם יראו מה עונשו של מחלל שבת. זה המחלל שבת הראשון בהיסטוריה. והוציא אותו להורג, וזה כתוב בתורה. אין פה ספקות. כמה זמן זה היה חשבלות התורה? ממש, ממש זמן קצר מאוד. השבת ניתנה לנו לפני התורה, ללמד אותך על החשיבות שלה. עוד לפני שמשה הביא את התורה, כבר הייתה מצוות שבת. לא רק זה, שמע טוב. אם עכשיו בן אדם גר בווילה של מיליארד דולר, הווילה, תגיד שזה 200 מטר בית, קומות, מרתפים, בריכות, מה לא? מלא מלא בדברי אומנות, כל תמונה 200 אלף, 500 אלף, 700 אלף דולר, מלא מלא תמונות. כל הבית מלא בדולרים, שטרות של 100 דולר, מלא יעלומים, מלא אבני חן, שטיחים פרסיים אנטיק, כל שטיח 300 אלף דולר ומעלה. אנטיק פרז'ן רגז, כל מיני פסלים, כל פסל הכי אלוף, 2 מיליון דולר ומעלה. תחבר את כל הבית הזה, עבדו עליו 30 שנה, כדי לגמור את היצירת פאר הזה. כמו המוזיאון הזה שנשרף עכשיו, בפריס. שם שרפו את התלמוד לפני 777 שנים. שם, בכנסייה הזאת, שרפו את התלמוד בפריס. והקדוש ברוך הוא שרף את הכנסייה הזאת, זה מאוד מעניין. תשמעו טוב, הבית עלה מיליארד דולר, מיליארד דולר זה מספיק לחיות את כל הישיבות בארץ ובעולם לפחות לשנה, אולי שנתיים, אולי חמש גם. את כל הישיבות בעולם. אפשר במיליארד דולר להחזיר מיליון חילונים בתשובה. זה המון כסף, מיליארד דולר.
הבית התחיל לעלות באש. נגיד שהדליקו שם איזה נר ונפל על השטיח, נשרף השטיח, ועכשיו הבית עולה באש, חדר שלם נשרף. בעוד שעה כל הבית יישרף. כל הבית. אין אנשים למעלה, כי כתוב פיקוח נפש דוחה שבת. אם יש סכנת חיים, מותר לחלל שבת להציל חיים. אבל אם אין סכנת חיים, אסור לחלל שבת. בעל הבית צועק לשכן שלו, שבמקרה הוא הרב של הקהילה, כבוד הרב, מה לעשות? הבית עולה באש. מותר לכבות? אומר לו הרב, אסור לכבות. אומר, מיליארד דולר ישרפו, תמונות נדירות של כל מיני אומנים שכבר נפטרו מן העולם. אי אפשר להשיג את זה, זה דברים עבודים. אומר לו הרב, מה נעשה? אין רשות לכבות את האש. אומר לו השכן לרב, כבוד הרב, אני תורם לך את הבית מתנה, עם כל התחולה שלו. מיליארד דולר, קח אותו מתנה, תרומה, תעזור לאלמנות, תעזור ליתומים, תחיה את הישיבות, תחזיר יהודים בתשובה, תתמוך בבתי כנסת. קח מיליארד דולר. אין יותר לכבות את האש. מיליארד דולר נשרפים לחלל שבת פעם אחת, לכבות את האש, להביא עכשיו איזה סמיכה או מטף, לכבות את האש, אין יותר. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. יש בתורה כל מיני סוגים של קדושות. כל מיני סוגי קדושות. יש קדושת ארץ ישראל. ארץ ישראל זה לא אדמה רגילה. שהתימנים נחתו פה בארץ, דבר ראשון שהם עשו, נשקו את הרצפה. כי הם הבינו מה החשיבות של האדמת קודש הזאת. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו בסנה, הסנה בוער, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו קדוש הוא. זאת אומרת, רואים שיש אדמה שהיא קדושה ויש אדמה שהיא פחות. דרך אגב, זו הסיבה שהמוסלמים מורידים את הנעליים שנכנסים למסגדים, כי בבית המקדש שירתו בלי נעליים, והם מעתיקים כמובן הכל מהיהודים. אז ככה זה היה. עכשיו, שיש קדושת ארץ ישראל, מצווה לגור בארץ ישראל, מצווה ללכת בארץ ישראל, האוויר של ארץ ישראל, יש כל מיני מצוות שתלויות בארץ ישראל, אין אותם בחוץ לארץ. יש קדושת החיים, קדושת החיים, אסור לרצוח אנשים, אסור לפגוע באנשים, אסור לגרום נזק לאדם, זה נקרא קדושת החיים. אסור לקצר חיים, אין רשות לקצר חיים, אפילו אדם חולה וכולי, אסור לקצר לו את החיים בדקה אפילו. זה נקרא קדושת החיים. יש דבר שנקרא קדושת השבת. קדושת השבת. יש בהמות שהן קדושות, בגלל שאדם הקדיש אותם לבית המקדש. אמר הכבש הזה, הקדש לבית המקדש. מהרגע שהוא אמר את זה, הכבש הזה אסור להשתמש בו, אסור לקחת את הצמר שלו, אסור לקחת ממנו חלב, אסור לשבת עליו, אסור לחרוש איתו במחרשה, אסור כלום. מהרגע שאמרת שזה קודש לבית המקדש, במילים שאמרת, הקדשת אותו לבית המקדש. בן אדם אמר לאישה, הרי את מקודשת לי, מהשנייה שהיא הסכימה והיא קיבלה את הטבעת, האישה הזאת אסורה לכל העולם, אף אחד לא יכול לגעת בה, לא ללחוץ לה את היד אפילו. היא שייכת אך ורק לזה שקידש אותה לעצמו, מקודשת לו ולא לאחרים. זאת אומרת, אתה רואה, יש כל מיני סוגי קדושות. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. איזה קדושה יותר גבוהה? קדושת החיים או קדושת השבת? אומרים שני מועצת החכמים, מועצת החכמים של חולון, אומרים, ובצדק, לכאורה בצדק, אומרים, קדושת החיים. מה הראיה שלהם? ראיה חזקה מאוד. פיקוח נפש תוכה שבת, שמתנגשים שני מצוות, מצוות שבת ומצוות להציל חיים. מה מנצח? להציל חיים, אפילו שזה בא במחיר של חילול שבת. למשל, אישה אומרת לבעלה, התחילו לי הצירים, שבת בבוקר. שבת בבוקר. צועקת, אני תכף יולדת.
מה הוא עושה? או שהוא מתקשר לאמבולנס, או שהוא לוקח אותה בעצמו לבית חולים. כדי לקחת אותה לבית חולים, הוא צריך לעשות הרבה חילולי שבת. דבר ראשון, הוא צריך להוציא את התיק מרשות היחיד לרשות הרבים, לרחוב. זה כבר חילול שבת. לפתוח, להוציא דברים, הוא צריך לקחת תיק, היא הולכת ללדת. הוא מכינים תיק, לוקחים את התיק, מוציאים אותו מהבית לרחוב, זה חילול שבת. כן. עכשיו, פתח את הדלת של המכונית, נדלקה האור, המנורה, עוד חילול שבת. התיישב במכונית, הניעה, עוד חילול שבת. לחץ על הגז, עוד חילול שבת. עוטט, עוד חילול שבת. צפצף, עוד חילול שבת. עוד פעם לחץ על הגז, עוד חילול שבת. כל חילול שבת זה עונש מוות בתורה. כל אחד בפני עצמו. אבל כיוון שעכשיו חייבים להציל חיים, אם אתה תשאיר את האישה בבית ככה, היא יכולה למות. אז עכשיו זה לא נקרא עבירה. מותר לך לעת אתה לחלל שבת כדי להביא אותה לרופא שיילד אותה. או ילד שיש לו חום גבוה. זה יכול להסתיים במוות. כיוון שיש ספק פיקוח נפש, אפילו ספק, לא לוקחים סיכון בחיי אדם, מחללים עליו את השבת. כשמגיעים לבית חולים, פותחים את הדלת, מוציאים את הילד מהבית חולים או את היולדת, אסור לסגור את הדלת. יש לך עכשיו רולס רויס, מיליון דולר אוטו, פה בישראל. מיליון דולר עולה רולס רויס פה בארץ. אם תשאיר אותו דלוק, אסור לחבות את המנוע. אסור לסגור את הדלת. מהשנייה שפתחת את הדלת, נגמר היתר לחלל שבת. אי אפשר לעשות עוד פעולה אחת אפילו. כי כבר הצלת את החיים של היולדת. פתחת את הדלת, כבר אפשר להוציא אותה. אסור לסגור את הדלת. זה כבר מותרות. כל להזיז את האוטו משם, אסור. הוא אומר לך, בן אדם בבית חולים, היי אדוני, תזיז את האוטו, אני לא יכול, שבת. אז אני אזיז, תזיז. הוא ילך, ייקח אותו לחניה. אין שם אף אחד, אתה משאיר שם את האוטו. מישהו יגנוב את האוטו, הלך מיליון דולר. אין שום בעיה. אסור לחלל שבת בעד מיליארד דולר, קל וחומר לא בעד מיליון דולר. אין שום היתר אחרי שנסתיימה הסכנת חיים, אין שום היתר לחלל אפילו עוד פעם אחת, לא בעד כסף, לא בעד נוחיות, לא בעד שום דבר. עכשיו תשמע טוב. לכאורה יוצא שהם צודקים. הנה אתה רואה שהאדם יהודי היה בסכנה, היה מותר לחלל שבת כדי להציל את חייו. סימן שהחיים דוחה שבת, אז החיים זה מעל השבת. תשובה לא נכון. קדושת השבת היא הרבה יותר מקדושת החיים. שבת בעיני בורא עולם הרבה יותר חשוב מחיי אדם. אז למה דוחים שבת כדי להציל חיים? אומרת הגמרא, חלל עליו שבת אחת כדי שישמור שבתות הרבה. יחיד נגד רבים. כל הסיבה שמותר כרגע לחלל שבת לא בגלל החיים, בגלל שעכשיו שהוא יחיה הוא ישמור הרבה שבתות. אבל יש כאן בעיה. פעם כולם היו שומרי שבת. עד משה מנדלסון, לפני 220 שנה, כל היהודים בעולם היו שומרי שבת. לא היה יהודי אחד בעולם מחלל שבת. לא היה כזה דבר, אף אחד לא העיז. בכל העולם, למשל, בתימן, עד לרגע זה, מעולם לא היה בן אדם אחד בתימן שחילל שבת. לעולם, עד היום, 2600 שנה, אף תימני על אדמת תימן מעולם לא חילל שבת. כולם היו שומרי שבת, אוכלי כשר, המורי היה ראש הקהילה, לא היה שום התערבבות שם עם הגויים, שום דבר. התימנים אף פעם לא נפלו במודרניזציה הארורה שעקרה את הנשמות של היהודים מהשם. לא היה שם מודרניזציה, נשארו פרימיטיביים ושמרו על כל חוקי התורה. כל שאר המדינות לאט לאט התחיל קלקול. אבל גם, למשל בסוריה, כמעט ולא היה אף פעם מחלל שבת. במקומות מסוימים, בפרס עד דור מסוים, כולם שמרו שבת. מרוקו עד דור מסוים, כולם שמרו שבת. מתי התחילו יהודים לחלל שבת באירופה? 220 שנה. משה מנדלסון הלך לאוניברסיטה של הגויים,
התחיל לאט לאט חורבן, נהיה תנועת ההשכלה, יהודים עזבו ישיבות והלכו לאוניברסיטה. וכיוון שהלכו לאוניברסיטה, אני לא צריך לספר לך מה היה הסוף שלהם, כן? התחתנו עם גויות ונהיה התבוללות גדולה. ביום התחלת השואה, יש מדינות באירופה שכמות נישואי התערובת שם הגיעו ל-80%, כגון גרמניה. 80% נישואי תערובת. התבוללות מסיבית. כמו היום באמריקה, גם כן קרוב ל-80%. על כל 100 יהודים, 80, כמעט 80 מתחתנים עם גויים. זו הסיבה, דרך אגב, שעם ישראל והעם הסיני שהתחילו באותו דור, אנחנו אפילו לא אחוז מהם מבחינה מספרית. סינים עם הגבלת ילודה, יש להם 1.5 מיליארד אנשים, זה רק מה שמכירים בניירות. יש להם עוד 0.5 מיליארד שלא רשומים. אני אסביר לך למה. בסין יש חוק שאסור להביא יותר מילד אחד. אסור. אישה שנכנסה להיריון פעם שנייה בסין, חייבת לעזוב את סין וללדת את הילד במדינה אחרת. היא לא יכולה ללדת ילד שני בסין, זה עבירה על החוק. יש הרבה סיניות בכל הכפרים שם בסין, יולדות בשקט את התינוק ולא רושמות אותו ברשויות. אין לו תעודת זהות, אין לו, יש המון, יש מיליוני סינים. ככה עכשיו אמרו לי, הייתי בסין לפני שבוע וחצי. אמרו לי, 1.5 מיליארד זה רק על הנייר. יש לפחות עוד 0.5 מיליארד לא רשומים. כמו שבאמריקה אומרים, יש 400 מיליון איש, ייתכן שיש כפול, כי יש כל כך הרבה מקסיקנים, וכל כך הרבה אנשים לא חוקיים, ערבים, וכל מיני ישראלים, וכל כך הרבה לא חוקיים באמריקה, חיים בלי ניירות, יכול להיות שיש להם 600-700 מיליון, כן? עכשיו, אם הסינים כבר 2 מיליארד, עם הגבלת ילודה, ועם ישראל מעולם לא היה לו הגבלת ילודה, כל הסבתות, תלך, תשאל, סבתא מרוקאית, כמה ילדים הבאת? 10 בלי עין הרע. תבוא לעיראקית. כמה ילדים הבאת? 12. תבוא לפרסית. כמה ילדים הבאת? 13. כל העדות כמעט, כל העדות, אפילו אצל האשכנזים החרדים, הביאו המון ילדים. אז אנחנו היינו צריכים להיות לפחות 4 מיליארד איש. אם אצל הסינים הגיעו ל-2 מיליארד עם ילד אחד למשפחה, ואצלנו הביאו 8, 9, 10, 20, לא משנה כמה, כן? היינו צריכים להיות לפחות 4 מיליארד איש. מבינים את החשבון, כן? כמה אנחנו בעולם? 15 מיליון. זהו. אפילו לא אחוז מהסינים. בתורה יש פסוק, לא מרובכם חשק השם בכם. לא בגלל שאתם העם הכי גדול. כי אתם המעט מכל העמים. אנחנו העם הכי קטן בעולם. הכי קטן בעולם. אין עם יותר קטן מאיתנו. ואנחנו העם שהשפיע על העולם יותר מכל העמים ביחד. קח את כל העמים, שים אותם על צד אחד של המשקל, שים את היהודים בצד השני, היהודים מכריעים את הכף בגדול נגד כולם ביחד. נגד כל רוסיה, כל אמריקה, כל פרס, כל הערבים, כולם. גם בהמצאות, גם בפיתוחים, גם ב... עם הספר קוראים לנו, כי אנחנו פרסמנו את התורה לעולם. בכל התחומים, היהודים מספר אחד בכל, בכלכלה, בידע, באינטליגנציה, בהשכלה. זה עם שהשפיע על כל העולם יותר מכולם. וזה גם כן פסוק בתורה. כתוב בתורה, והיית שם, אחרי שאני אפזר אתכם, והפצתי אתכם בעמים, ונשארתם במתי מספר. ככה כשבחור אומר, אני אפזר אתכם בכל העמים. ואותכם אזרה בכל העמים, כמו שזורים מלח, נכון? אני אפזר אתכם בכל העולם. ומה כתוב שם? והיית שם למשל ולשנינה. רש"י כותב לפני 900 שנה, כולם ידברו עליך. אין מהדורת חדשות אחת כמעט בעולם שלא מדברים על היהודים או על ישראל. כמעט ואין כזה דבר. אתה יודע, שואלו כל מיני סינים ורוסים, פרימיטיביים, בכל מיני ערים ברוסיה או בסין, מי אחד האימפריות בעולם?
כאילו הכי הרבה אנשים, הרבה אמרו ישראל, למרות שישראל זה בגודל של עיר בסין. ישראל יותר קטנה מניו ג'רזי. ניו ג'רזי באמריקה הרבה יותר גדולה כבר מישראל. הם חושבים שאנחנו איזה עם בגודל כמו רוסיה, בגלל שכל הזמן הם שומעים עלינו. הם לא מבינים איך זה יכול להיות שאנחנו בגודל של קווינס, ברוקלין ומנהטן. זהו, מדינה קטנטונת. רק כדי שאנשים יבינו. בכל אופן, רבותיי, לפני סיום, ואם יש שאלות אני אשמח לענות. אחד הסיבות שיש במדינה הזאת כל כך הרבה מחללי שבת, לא בגלל שהם אנשים רעים, לא בגלל שהם שונאים את השם, גם חילוני שיש לו צרה, רובם קוראים לקדוש ברוך הוא ובאים ובוכים, ואפילו לפעמים קוראים תהילים גם, ושנכנסים מנשקים מזוזה, וגם חילונים שכל החיים שלהם התריסו נגד הדת ואמרו אני אתאיסט, אני אתאיסט, אני אתאיסט. שמעתם על יוסי שריד? כל חייו הוא נלחם בדת, יותר מיאיר לפיד, יותר מתומי לפיד. יוסי שריד זה היה המעוז של השנאה לדת, הראש של השמאל. ביום הבחירות לפני, לא יודע, 20 ומשהו שנה, אני במו עיניי ראיתי אותו בטלוויזיה שהודיעו שהשמאל ניצח בבחירות, הרים ככה את הידיים וצרח, יש אלוקים! אחרי שכל החיים שלו אמר אין אלוקים. דרך אגב, אמנון לוי היום, האתאיסט המפורסם, לא יודע אם ראיתם את התוכנית שלי איתו, הוא ראיין אותי בתוכנית, אולי 20 פעם הוא אמר לי, אני אתאיסט, לפני השידור, אחרי השידור, אני אתאיסט, חבל לך על הזמן, הייתי אצל אדמו"רים, הייתי חי בניו יורק, הייתי כתב של עיתון במחנה, כל החיים שלי סיקרתי את העולם הדתי, הלכתי לרבנים של סאטמר במונרו, כולם ניסו להחזיר אותי בתשובה, אין לך שום סיכוי. תוך כדי הרעיון, אמרתי לו, אתה יכול לשתוק 5 דקות ולתת לי לדבר? 5 דקות. אחרי זה דבר רק אתה, לא אכפת לי. 5 דקות, אני רוצה שקט. הוא הסתכל עליי. עובר לי בסדר, התחלתי לדבר 3 דקות שוטף, לא סיימתי את 5 דקות, 3 דקות שוטף. ראיתי פתאום בשפת גוף שלו חלחלה, אתה יודע מה זה חלחלה? שבן אדם מתחלחל, ראיתי כל השפת גוף שלו התכווצות כזאת והעיניים שלו יצאו מחוריהם. אמרתי לו, זה, דרך אגב, את הקטע הזה הוא הכניס בתוכנית, זה מעניין, הוא חתך 99% מה שאני דיברתי, אבל את הקטע הזה הוא הכניס בתוכנית, פלא פלאים. אמרתי לו, עכשיו זיהיתי אצלך נקודת שבירה. הוא אומר לי, נכון, איך אתה יודע? אמרתי לו, מהשפת גוף שלך. אחרי כל זה, יומיים אחרי הרעיון איתי, צילם אותו מישהו בקבר של הצדיק מיבניאל עם כיפה על הראש קורא תהילים. פרסמתי את זה בדף פייסבוק שלי כמה פעמים. אמנון לוי עם כיפה על הראש קורא תהילים. עם כל זה שהוא התרברב ואני כל החיים שלי אתאיסט, אתאיסט, אתאיסט. שמואל, איפה שמואל הכהן? תספר להם שאתה התקשרת לעוזר שלו, תספר להם מה היה. הוא התקשר לעוזר של אמנון לוי. מה אמרתם לו? הרב מזרחי עשה לו בית ספר, מה הוא אמר? מה? כן? הוא התקשר, העוזר של אמנון לוי התקשר לחבר של שמואל לבטל פוליסת ביטוח, הוא עובד בביטוח, והוא דיבר איתו על התוכנית, והוא אמר לו, מה הוא אמר לו? החבר שלך הזה, של אמנון לוי, מה הוא אמר לו? הרב מזרחי קרא אותו, אז מה הוא ענה? כן, הוא אמר, הוא כן, הוא קיבל זה. עכשיו דרך אגב, הוא עשה לו מזמן תוכנית על ילד ערבי שזוכר את החיים הקודמים שלו. הוא מדבר אנגלית בריטית. ראיתם את זה? דרוזי, סליחה. דרוזי. ילד דרוזי בן 3 מדבר אנגלית של לונדון של שנת 1910. Oh my lord. Oh my dear. I can't go. ילד קטן, דרוזי. אף אחד בכפר לא יודע להגיד thank you. אני לא מבין, מה, הדרוזים לא מלמדים אנגלית שם בבתי ספר? אז הוא עשה את התוכנית. איך הוא הגיע לעשות תוכנית על גלגולי נשמות?
אמנון לוי האתאיסט, פשוט מאוד, אבישי נתן להם חבילת דיסקים, אחד מהם זה היה חיים אחר המוות. שם אני מדבר על גלגולים, אנשים שמתגלגלים ומדברים ומאפנטים אותם, והם מדברים על החיים הקודמים בשפות זרות. אז אחרי שכבר כנראה הוא התעניין, התעניין בחומר הזה, מה שאנחנו השארנו לו דיסקים, שמע שיש את הילד הדרוזי הזה בצפון, שמדבר אנגלית. אומר, איך זה יכול להיות? מה, לא, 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 לא. מאיפה יש לו מפתע בריטי? הלכו לכפר, צילמו, שואלים שם את כל הדרוזים, אף אחד לא מבין מה קורה פה. והבן אדם הזה, הילד הזה, הביאו לו אלבום תמונות. הראו לו מפתח קטן, כמו המפתחות שיש היום בדלתות, מפתחות קטנים, הוא לא ידע מה זה. הביאו לו מפתח גדול של הדלתות של פעם, אמר כי, הראו לו חיות, ידע את כל החיות. הראו לו אייפון, הוא לא ידע מה זה. I don't know. כל הדברים המודרניים, מחשב, לפטאפ, אייפון, מפתח קטן, מכונית, הוא לא ידע מה זה. הראו לו גמל, פיל, סוס, מפתחות גדולים, כל מה שהיה פעם בזמנו לפני 100 שנה, הכל הוא ידע. ומדבר אנגלית וההורים שלו לא מבינים מה הוא אומר. מתאר את החיים שלו לפני 100 שנה בלונדון כאיש זקן. גוי מלונדון מתגלגל כגוי פה בישראל, בגליל. כמו שהתורה אומרת, כמו שהקבלה מדברת, כמו שהארי הקדוש כבר לפני 500 שנה כתב בשער הגלגולים. כל מה שמגלים היום, הכל בתורה. לכן עשיתי את הסרט, תורה ומדע. יש גם תורה ומדע חלק 2. עם עוד הרבה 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 הוכחות שגילו במדע שכבר היו בתורה. אני אתן לכם ככה מהזיכרון כמה דברים. כתוב שאתם יודעים, היה בשטרות של המאה דולר הישנים, היה אחד שקראו לו בנג'מין פרנקלין. הרבה חושבים שהוא היה נשיא ארצות הברית. הוא לא באמת היה נשיא ארצות הברית. הוא היה פוליטיקאי. הוא היה מדען. הבנג'מין פרנקלין הזה, הוא גילה שאם שמים ברזל בראש הגג, והברק מכה בעיר, הברק הוא מגנטי, הוא מתביית על הברזל הראשון שהוא נתקל בו. לכן עושים איזו אנטנה גדולה על הבניין הכי גבוה, שהברק מכה בעיר, הוא הולך על הברזל ולא פוגע באנשים. זה היה לפני 250 שנה בערך, שנת 1700 ומשהו. בגמרא, לפני 2000 שנה, הרבה לפני בנג'מין פרנקלין, כתוב, מי ששם ברזל איפה שהוא מגדל את הכבשים, לפעמים זה מותר ולפעמים זה אסור. אם הוא שם את זה בגלל כישוף, זה מעשה האמורי. היה עם משבעה עמים שחיו פה, האמורי, היו הכנענים, היבוסי, האמורים היו אלופים באוקוס פוקוס, בכשפים. היו שמים ברזלים בין הכבשים, הכבשים היו מייצרים יותר תינוקות, גורים. ואז כמה שיותר כבשים נולדים, זה יותר פרנסה. אז ליהודי אסור לעשות כשפים. אז הגמרא אומרת, אם אתה שמת ברזל בין הכבשים כדי להרבות ילודה, זה אסור. כי התורה אומרת שאסור לעשות כשפים. אבל אם אתה שם את הברזל בין הכבשים כדי להגן עליהם מפני הברק, גמרא מפורשת, מותר. לפני 2000 שנה. ויש לי ככה מאות כאלה דברים, מאות, שגילו ב-200-300 שנה האחרונים, וזה כבר כתוב לך בתלמוד. למשל, תרופה לכלבת. מי פיתח תרופה לכלבת? לואי פסטר. לואי פסטר גילה שני דברים, אחד, פסטור החלב, לפסטר את החלב, לחמם את החלב בטמפרטורה של 80 מעלות צלזיוס, זה הורג את כל החיידקים. ואז במקום שהחלב יתקלקל תוך יום, הוא מחזיק שבוע. אוקיי. ודבר שני שלואי פסטר גילה, זה כלב שנשך אדם עם כלבת, איך לרפא את האדם. מאיפה לואי פסטר למד את זה?
היה לו רב בצרפת בתחילת שנת 1900 ומשהו, תחילת המאה הקודמת, שהוא היה הולך אליו, הוא היה מלמד אותו גמרות. והרב הזה לימד אותו שכתוב בגמרה, מי שנשך אותו כלב שוטה, בטט. כן, הגמרה מביאה חמישה סימנים מי נחשב כלב חולה, שוטה. אחד, נוזל אוריר מהפה. שניים, זנבו נשמט. שלוש, הוא הולך עקום, לא ישר. שני רגליים ככה, רגלי. ארבע, הוא הולך בצידי הכביש. הוא נדבק לדפנות של הכביש, הוא אף פעם לא הולך באמצע. כמה שיותר לצד. וחמש, שהוא נובח, הקול שלו נבלע מבפנים הגרון. לא יוצא חזק החוצה. זה נביחות פנימיות. זה בדיוק הסימנים של כלבים עם כלבת. זה כבר כתוב בתלמוד לפני 2,000 שנה. אז הגמרא אומרת שכלב, מי שנשך אותו כלב שוטה, מאכילים אותו מחצר כבדו של אותו כלב. ממתי מאכילים ילד, יהודי מהכבד של הכלב? ככה כתוב בגמרא. לואי פסטר ראה את זה, אמר יש כאן משהו, מה זה פה? הלך, עשה ניסויים, ראה מה זה החיידקים האלה של הכלבת, לקח נוגדנים מהכבד של אותו כלב, ודרך זה הוא המציא תרופה נגד הכלבת, שהצילה מיליונים. והגמרא אומרת, מי ששותה משארית כוסו של משקה חברו, מתחייב בנפשו. לא לשכוח, זה נכתב לפני 2,000 שנה, עוד לא ידעו מה זה חיידקים. אף אחד לא ידע מה זה חיידקים עד שהמציאו את המיקרוסקופ. מיקרוסקופ זה פחות מ-300 שנה. לפני 2,000 שנה העולם לא ידע מה זה חיידקים מיקרוסקופיים. אי אפשר לראות את זה בעין. הגמרא אומרת, אם אתה שותה מהפה של החבר שלך שהשאיר קצת משקה בקוס, אתה יכול למות מזה. איי, אבל הוא לא מת. הוא לא מת. איך אני אמות? אני נדבקתי ממנו, אני אמות והוא חי? כן. אתה רואה שהחיידקים שעליו לא משפיעים, יכולים להרוג בן אדם אחר. כמו HIV. יש אנשים קיבלו HIV, 30 שנה חיים עם זה, לא קיבלו AIDS. מישהו שנדבק מהם, שנה אחרי מת. מאותה חיידק. כי הקדוש ברוך הוא ככה רצה, שזה יחיה 30 שנה עם HIV, וזה אחרי שנה ימות. הגמרא אומרת שאם בן אדם שותה מהפה של מישהו, הוא יכול למות מזה. איך הגמרא ידע את זה? לא ידעו שיש כזה דבר חיידקים, זה מדבק. המון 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 ראיות, המון, שמראות לך שאת הדברים האלה, אדם בשר ואדם לא יכול היה לדעת, אלא אך ורק זה שבראת העולם. אתה ידעת שהתלמוד מתחייב שהכותל המערבי לעולם לא ייפול? התורה אומרת, הנה זה עומד אחר כותלנו, כותל המערבי של בית המקדש, שנשבע לו הקדוש ברוך הוא שאינו חרב לעולם. השכינה היא במערב, והקדוש ברוך הוא שומר על הכותל שלעולם לא יחרב. עכשיו, במקרה ולא ידעתם, הכותל המערבי, הלבנים שם עומדות בלי מלט. אין חומר מדבק. לבנה, לבנה, בלי הדבקה. היום שבונים בניין, שמים מלט ומדביקים את החומה, כן? זה נבנה, הכותל הזה נבנה בבית המקדש השני. נכון? בית המקדש השני נבנה בערך לפני 2,300 ומשהו שנה. בית המקדש הראשון היה 410 שנים, נחרב. 70 שנה אחרי בנו את בית המקדש השני, שנחרב כעבור 70 שנה, כעבור 420 שנה. זאת אומרת, כמעט 2,000 שנה בית המקדש חרב, פלוס 400 שנה שהוא נבנה, בערך 2,400 שנה כמעט, הכותל הזה נבנה. וחזל כבר לפני 1,800 שנה במדרש רבה, במדרש שיר השירים, חזל אמרו שהכותל המערבי לעולם אינו חרב. למה בשיר השירים כתוב, הנה זה בלשון הווה. תמיד בלשון הווה. הנה זה כותלנו שאינו חרב לעולם. עכשיו תגיד לי אתה, היו בבית המקדש 4 קירות. הרומאים והבבלים החריבו, באו עם בולי עץ, הפילו את הקירות, באו להחריב את בית המקדש. גם הרומאים, גם הבבלים, שניהם השאירו את הכותל עומד.
כל האימפריות שכבשו את ירושלים, הצלבנים, הארמנים, הסלג'וקים, האוטומנים, הערבים, כל מי שבא לירושלים, דבר ראשון בא לשם, למקום המקדש. אף אחד מהאימפריות האלה לא הפיל את הכותל. מה שמעניין, הקיסר הרומאי שלח גנרל רומאי בשם פנגר, לא הרב פנגר, פנגר אחר. פנגר הזה בא להחריב את ארבע חומות בית המקדש. החריב את המזרחי, החריב את הצפוני, החריב את הדרומי, בא להחריב את המערבי. אמר לחיילים, עזבו, תעזבו את הכותל הזה, אל תורידו אותו. שישאר זיכרון ממה שהשמדנו. אחר כך הרגו אותו, שהוא לא ביצע את המשימה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה ובזה נסיים. תשמע טוב. שבאו הערבים לבנות את המסגד עם כיפת הזהב לפני 1400 שנה. ירושלים הייתה מאוד נמוכה וההר היה מאוד גבוה. קשה מאוד לזקנים לטפס עד למסגד. איך הם יעלו 10 קומות? גם עכשיו קשה. אז היה קשה שבעתיים. לערבים היו שתי אופציות. אופציה אחת, להוריד את גובה ההר, ואז לבנות את המסגד. ההר זה 400 מטר מרובע, או להגביה את כל ירושלים. מה נשמע לך יותר הגיוני? לגלח את ההר, לא? יומיים, שלושה עבודה, מביאים 1,000 פועלי בניין, הערבים הם טובים בבנייה, צ'יק שק מגלחים את ההר, מקימים שם מסגד, לא? מה עשו הערבים? הגביעו את ירושלים. שאתה תלך פעם הבאה למנהרות הכותל, תיכנס למטה, תראה קומה אחת עם קשתות, על זה בנו רצפה, ועל הרצפה בנו קשתות, ועל הקשתות בנו רצפה, והגביעו את כל ירושלים בכמה קומות. למה? כשהם יבנו את הבתים, מהבית לעלות למסגד, זה לא יהיה כל כך גבוה. איפה ההיגיון? יותר קל לגלח קצת מגובה ההר, ובמילא הבתים הם למטה, וזה עדיין יהיה גבוה, רק לא כל כך גבוה. אבל יש בעיה. אם הערבים היו מגלחים מההר, הכותל הוא בצד של ההר. היו צריכים לגלח את הכותל, הכותל היה יורד. הכותל זה הדופן של ההר. אז גם הכותל היה יורד, אבל יש פסוק בתורה, במדרש, בשיר השירים, זה מהתנך. הנה זה עומד כותלנו, אי אפשר, הקדוש ברוך הוא נשבע שאינו חרב לעולם. שומעים? אז פעם אמר לי איזה חילוני, זאת אומרת, מה שאתה אומר הוא, שאם אני הולך עכשיו ואני מוריד את הכותל, כל היהדות בטלה. כי אתה אומר שאין טעות בתורה, ואף פעם לא תהיה טעות בתורה. אמרתי לו, כן. הוא אומר, כן, לך תוריד את הכותל, אין יותר מלחמה, חילונים, חרדים, אין שום בעיה, נגמר הכל. למה? בתורה אלוקית אף פעם אין טעויות. ואם הקדוש ברוך הוא נשבע שהכותל אינו חרב לעולם, אף אחד לא יכול להפיל אותו. ועובדה, כל האימפריות שבאו לשם, כולם השאירו את הכותל עומד. הכותל בשביל הערבים זה עצם בגרון. היהודים באים מתחת למסגד שלהם, עושים להם קולות, שמע ישראל. יש דבר שמעצבן ערבים יותר מלשמוע יהודים צועקים שמע ישראל, תגיד לי. מה השארתם פה את הכותל? מי שואל אתכם, אתם מנהלים את העולם? לעולם יש בוס והוא מנהל את העולם. ומי שלא מבין את זה היום, חבל שהוא יתעורר כשיהיה מאוחר. תבינו רבותיי, בן אדם שנפטר מן העולם מחלל שבת, הרמב״ם כותב, עובד נחרט לעד ולעולמי עולמים. תסתכלו ברמב״ם. הקדוש ברוך הוא קורט את נשמתו לעד ולעולמי עולמים. אמרתי פעם לאיזה ספר בוכרי, אמרתי לו, למה אתה לא שומר שבת? הסבות שלך בבוכרה היו מתים, לא מסכימים לחלל שבת. אומר לי, אני עובד, אני ספר. אמרתי לו, הכי גרוע, כל פעם שאתה חותך שיער בשבת, זה חילול שבת חדש. עוד שערה ועוד שערה. בשביל 100 דולר אתה עומד כל היום על הרגליים מחלל שבת? אמרתי לו, בוא, אני יש לי בשבילך עבודה הרבה יותר טובה. אומר מה?
אמרתי לו, אני אתן לך 20,000 דולר על כל בן אדם שתחסל בשבילי. יש לי רשימת חיסול, אני אגיד לך איפה האנשים האלה, אני אתן לך אקדח עם השתיקול, אתה תלך, תן להם יריעה אחת בראש, 20,000 דולר מזומן. טאקס פרי, בלי מיסים. אומר לי, נו מה, כבוד הרב, אני נראה לך רוצח, אתה צוחק עליי? אמר לו, לא, טיפש, אני מציע לך עסקה הרבה יותר משתלמת. אתה כרגע עושה חילולי שבת באלפים בשביל 100 דולר. אני מציע לך לעשות 5 עבירות רצח ביום בשביל 100,000 דולר, לא 100 דולר, 100,000 דולר. אומר לי, אבל זה רצח, מה אתה משווה? אמרתי לו, טיפש, בתורה כתוב מפורש, שהעונש של מחלל שבת הרבה יותר גרוע מהעונש של רוצח. הרבה יותר גרוע. רוצח שפל ארור, כולם מבינים שהוא בן אדם רע. הוא נחשב עדיין יהודי. מחלל שבת פקעה ממנו היהדות. העונש של מחלל שבת יותר גרוע משל רוצח. בזמנם כולם היו שומרי שבת, כולם. לא היה מחלל שבת. לפני 2000 שנה מי חילל שבת? אבל היו רוצחים, לפעמים אנשים היו הולכים מכות, אחד הורק את השני, אחד דוקר את השני, אחד דוחף את השני, הוא נופל מאיזה הר. היו אנשים שהורגים. מה היו עושים עם הרוצחים? מוציאים אותם להורג, ואחר כך קוברים אותם במחלקה של רוצחים. יש מחלקה, כל מי שרצח, קוברים אותו ביחד. למה כתוב בהלכה, אין קוברים צדיק אצל רשע. ואין קוברים רשע גדול אצל רשע קטן. גם ברמה של הרשעים צריך לעשות הפרדה, כי זה ביזיון לרשע הקטן שקוברים לידו רשע גדול. אומר, אני לא כזה גרוע, למה אתם שמים לי כזה שכן? אוי לרשע ואוי לשכנו. שומע? אז אם בטעות היו קוברים מחלל שבת בין הרוצחים, היו חייבים לפתוח את הקבר שלו ולהוציא אותו משם, כי זה ביזיון לרוצחים שקברו ביניהם מחלל שבת. למה? כי מחלל שבת מורד בבורא עולם כל שבוע בשיא הכפיות טובה. אין אדם יותר כפוי טובה ממנו בעולם. למה? הקדוש ברוך הוא נותן לו אוכל ובית ובעל וילדים ובריאות ומאור עיניים ואוכל ויוצא לו הכל מהגוף והגוף מתפקד. יש לו מיליוני ניסים כל שנייה בגוף. כל רגע שהוא הולך ושומע ונהנה ואוכל ותואם ושומע מוזיקה ונהנה מהילדים שלו ולומד ומשכיל ומרוויח כסף ונח וישן ומתעורר ומקיים יחסים. כל כך הרבה מתנות השם נתן לו. כל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו הוא לוקח מבורא עולם, לא אומר לעולם תודה, אף פעם לא מתפלל, אף פעם לא מברך, לוקח את מה שהשם נתן לו ומשתמש בזה נגד השם. כל החיים שלו. נותנים לו כסף, קונה בזה בשר טרף. נותנים לו כסף, שם דלק באוטו, נוסע בשבת. אבל התורה אמרה, לא תבערו אש ביום השבת, בכל מושבותיכם ביום השבת. אסור לבער אש, מה אתה מניע את האוטו? מה אתה לוחץ על הגז? זה גורם לאש בתוך המנוע. כל לחיצה על הגז במכונית זה כמו מיליון סיגריות. יש אנשים אומרים לי, אני לא מעשן בשבת. אני אומר לו, אתה נוסע באוטו? אומר, כן, מה? נוסע לבית כנס? אומר לו, שוטה שכמוך. רק עינת את האוטו זה יותר מכל הסיגריות שתעשן בכל הגלגולים שלך. הנאה אחת של מנוע, לא המנועים הקטנים האלה כמו שיש בארץ. פה יש מנועים כמו אופנועים, אתה לוחץ, זה עושה רעש של אופנוע. זה כמו, באמריקה המכוניות גדולות, אתה לא שומע כזה רעש. פעם איזה אחד, היה לו מסעית, היה לו אופנוע, והלך לו המנוע. נסיים בבדיחה. אז הוא בא לאיזה מוסך, אומר, רבותיי, הלך המנוע, יצא השן, נשרף המנוע. אומרים, יש לכם מנוע להחליף? אומרים לו, תשמע, פה מתקנים סמיטרלרים, מסעיות, אין לנו מנועים לאופנועים. אומר, אין פה עוד מוסך, תעשו איזה משהו. אומרים לו, אוקיי, לך תבוא עוד כמה שעות. אחרי כמה שעות הוא חוזר, אומרים, נו מה? אומר, מה? אומר, כן, שמנו לך מנוע, בסדר. שילם וזה, עכשיו הוא יוצא עם האופנוע, מדליק, האופנוע נוסע מטר קדימה, מטר אחורה. מטר קדימה, מטר אחורה.
אומר להם, מה הולך פה? אומרים, תשמע, אין פה מנועים למופנועים, אז לקחנו מנוע של הווישרים, של המסעית, שמנו לך בתוך ה... הבנתם רבותיי, לכל דבר יש פתרון. יהי רצון שכל מי שיקשיב לדרשה הזאת, שזה לא יסתכם בזה. שזה לא יסתכם בזה. קודם כל ביציאה, שחר פה, יש פה יהודי יקר, מוכר את הספרים שלי, שחר. הספר הזה זה חובה לכל יהודי. חובה, חובה, זה לא הגזמה. חובה לכל יהודי. בין בו דתי, בין בו חילוני. זה מלמד אותך את כל היסודות, את כל ההוכחות. אחרי שאתה קורא אותו, קל מאוד להבין את הדת. ולהבין מה זה לשמור מצוות, ולמה זה חשוב, ומה זה עולם הבא. וזה מטובל בהמון המון סיפורים שקרו לאורך השנים, ניסים אדירים שקרו, שאתה עומד המום, איך יכול להיות כאלה דברים. כדאי מאוד, מומלץ לקנות את זה, ולחלק לחברים, משפחה שעדיין לא שומרים מצוות. בעזרת הזה הם כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו הציל עולם ומלואו. ועליכם תבוא הברכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. נתפלל ערבית. רבי חנניה בן הקשיא אומר...